אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, על רוח, חומר ומה שביניהם, תוכנית רדיו להעלאת המודעות העצמית אל עבר הגרסה הטובה ביותר שלכם, בהגשת מירי הלמן, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון. ערב טוב, מאזינות ומאזינים, צופות וצופים, אתם מאזינים וצופים ברדיו החברתי הראשון. עכשיו התוכנית על רוח, חומר ומה שביניהם, בהגשת מירי הלמן, יזמית, משווקת נדל"ן, חוקרת רוח וחומר מזה 2 עשורים, מאמנת אישית ועסקית להגשמה, סגסוג ושפע, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון. אז הערב, ה-21 לפברואר 2023, אנחנו בתוכנית מספר 57, והכי שמחה לארח את האיש הסופר מרתק, מקצועי ואלוף בתחומו. תודה, תודה. דוד אלהרר, סטורי טלר ואסטרטג עסקי, הבעלים של The Story. דוד בעל ניסיון של מעל 15 שנה בתפקידים בכירים בתעשיית הפרסום, הדיגיטל והתוכן, בהן עבד עם עשרות מותגים מובילים מהארץ ומהעולם, משמש היום כמרצה בתחום ומפתח שיטות המתבססות על אומנות פיתוח הסיפור לטובת השגת יעדים ורווחיות לחברה איתה הוא עובד. המומחיות של דוד הינה להיות שם עבור המותגים האנושיים ולעזור להם למצוא את המילים ואת הדרך לקהל הכי חשוב, רלוונטי ורווחי עבורם. מאז שהיה ילד קטן, דוד התעסק בקהל, אפילו ברמה אובססיבית. היה לו ערוץ טלוויזיה דמיוני שהיה תקוע במשך שנים בראש שלו, סטייל המופע של טרומן. ומאז הוא גדל על ברכי סבא שלו שהיה מנהיג חברתי, ומאז שהוא זוכר את עצמו, הוא כותב בלי הפסקה סיפורים, שירים, ברכות, ספרים, תסריטים ונאומים. גם בתעשיית הפרסום הוא הוכיח את האמרה שטוענת שמשרדי פרסום מלאים בסופרים שמחפשים להתפרנס. השיחה עם דוד הולכת להיות שיחת על רוח, חומר ומה שביניהם פר אקסלנס, איך לוקחים רעיון של חברה, רוח, והופכים אותו על ידי שימוש בתהליך מיתוגי נכון וממוקד מטרה לשורת רווח, שזה הכי חומר שיש. אז אם אתם מעוניינים לקדם את החברה שלכם, בין אם היא עסק קטן, בינוני או גדול יותר, אתם לא רוצים לפספס את השידור הזה. שידור של פעם בשנתיים, מאז התוכנית מיתוג האחרונה שהייתה, שהיא לא הייתה איתך. אז אנחנו יוצאים לשיר פתיחה. אתם מוזמנים לקחת כוס משקה ולהצטרף אלינו בזמן השיר. ורגע לפני שנצא לשיר, הורידו את האפליקציה של הרדיו החברתי הראשון לנייד שלכם. אתם יכולים לצפות בנו גם באפליקציה וגם באתר הבית שלנו בכל עת, על ידי חיפוש פשוט של הרדיו החברתי הראשון בגוגל, אלו שצופים בנו בפייסבוק, דרך הדף מירי הלמן בעברית או מירי הלמן באנגלית, דרך הדפים של הרדיו או של דוד. אם השידור מתנתק, אתם מוזמנים מיד להיכנס לאתר הבית או לאפליקציה ולצפות בנו בלי הפסקות ובלי תקלות כל הזמן. אז אנחנו יוצאים לשיר ואנחנו מיד חוזרים. אסור לך לחשוב צירתי לאוזניך רחוקה מהבית בשביל לחזור לך הולכת על חבל דק הלילות ארוכים בלי לדעת למה בורחת ואין רודף נקיף את הפעם ולהפסיק לחשוב אנשים עייפים רצים ברחוב היינו פה כבר קודם
בתפקיד הפוך, הליכה מהירה להתיש את הגוף. בין הגפנים, בין ענבי הקן, שואלים מחבלים, מייללים ונעלמים. חזרנו, ערב טוב לכולם, כיף גדול שאתם פה איתנו. אנחנו בתוכנית על רוח חומר ומה שביניהם, בהגשת מירי הלמן, ברדיו החברתי הראשון. אתם מוזמנים לעשות לנו לייק בדף הפייסבוק של הרדיו ובדף השידורים שלי, מירי הלמן בעברית. אז ערב טוב, דוד. ערב טוב, יקרה, מה העניינים? תודה על ההזמנה, איזה כיף. כיף גדול, האמת היא כיף גדול. אני שמחה, אנחנו כבר כמה זמן בחיזור גורלי. ממש, בניסיון למצוא את המועד, הנה הוא הגיע. We did it, כל הכבוד לנו. ממש. We finally did it. אז הייתי רוצה שנתחיל את המסלול של השידור הערב בכמה מילים שלך בעצם על הדרך המקצועית שלך, ככה באבני דרך כאלה מרכזיות ומהירות בשנים האחרונות, ועד לאיפה שאתה בעצם נמצא היום בעשייה הזאת שלך. בכיף גדול. מה שבעיקר אפיין את הקריירה שלי זה עבודה עם מותגים. יצא לי להגיע לעולם הפרסום, עולם הדיגיטל, מדיה חברתית, בתקופה הזאת שקראו למה שאנחנו קוראים היום דיגיטל ומדיה חברתית, אז קראו לזה ניו מדיה, כי זה באמת היה חדש ולא ברור. ופתאום היה מעבר מאוד מאוד מהיר מהדבר הזה שנקרא לדבר אל קהל, בפרסומות, בחגים, במבצעים, בבעל הבית השתגע, לדבר כזה שנקרא לדבר עם קהל, כל השנה. דבר חופשי, כן. אם את לא מקשיבה... כן, פירוטכניקה. ברור, ממש. קשב, אני מבינה. אני אומר, באמת בר מזל יצא לי לעבוד עם החלוצים, ואז מי שבדרך כלל היה חלוץ בדברים האלה היה מותגים והמותגים הגדולים, וככה יצא שעבדתי במשרדי דיגיטל ומדיה חברתית עם מותגים גדולים כמו נייקי ויוניליבר וטלמה ומנטוס
וואו, ומי לא, ואז יצא לי להיות מנהל התוכן והקהילות בקבוצת שטראוס, שזה גם היה תפקיד חלוצי להביא דבר כזה אין-האוס, סטורי טלר בתוך הבית, שיהיה אחראי על הערוצים הדיגיטליים, ולדבר, לבנות ולדבר עם הקהל, ממש כמו עורך מגזין. זה מתאים לטוויטר, זה מתאים לאינסטגרם, זה מתאים לבלוג. אחרי זה הייתי סמנכ"ל קריאייטיב וסמנכ"ל לקוחות בחברת דיסי, משרד דיגיטל מאוד מצליח מקבוצת גיטם, ואיפשהו סבתי, זאת אומרת, עבדתי גם אז עם מותגים גדולים והיה לי כיף גדול, גם כן כל המותגים של יוניליבר ואי דיגיטל ונירלט וסאנו ובאמת גדולים וטובים, ובדרך כלל זה היה גם מאפיין מאוד כיפי כזה, אבל היה הרבה עומס בתעשיית פרסום. בטח שאתה בתפקידים בכירים, אתה רוצה ליצור לעצמך את האיזון הזה של יצירתיות, ולא רק ניהול ועומס וציפיות, וגם לפעמים לעטוף הרבה דברים שאתה לא בדיוק רוצה. כן, לא, לעטוף באריזה של ממתק דברים שהם לא כל כך ממתק, ועוד פעם, זה נכון לגבי כל תעשייה, אפשר להגיד את זה ברור. ספציפית על משרד או תעשייה כזאת או אחרת, וככה מצאתי את עצמי אומר, בא לי לעבוד עם אנשים ולא רק עם מותגים, וגיליתי שאני עובד בעצם עם אותו דבר. זאת אומרת, את הרבה מהדברים ממיתוג, אסטרטגיה, סטוריטלינג, שאני מאוד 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 אוהב, וניסיתי להכניס את זה גם בתוך תעשיית הפרסום, אז מצאתי את עצמי עובד עם מותגים אנושיים יותר. עדיין עובד עם חברות מסחריות, אבל ב5 שנים האחרונות בדסטורי, די-סטורי, דוד אלהרר, אני עובד עם מותגים אנושיים, עם האנשים שנמצאים בפרונט של העשייה שלהם, שיודעים שהדרך שלהם להגיע לקהל, ללקוחות, הוא דרך המסר שלהם, הרעיון שלהם, הסיפור, הקול הייחודי שלהם, וככה אני בעשייה הזאת ב5 שנים האחרונות מתעורר כל בוקר עם חיוך, אוהב מאוד מה שאני עושה, אין לי שביזות יום א', אז מאז אני עושה את זה. מהמם. ממש. ספר לנו, אנחנו רוצים לדבר על סיפורים היום, על כל הסיפור שעומד מאחורי הסיפור. אז מה בעצם הסיפור שלך, זה שהביאך עד הלום, לכאן הערב? אוקיי, זו שאלה אולטרה מאתגרת, לא בגלל שאני לא יודע לספר את הסיפור, אלא מן הסתם, אלא בתור סטורי טלר. אני מתכוון סטורי טלר מישהו שלמד את המתודולוגיה הזאת של אומנות פיתוח הסיפור. וכמו כל אומנות יש לה חוקים וכלים ומתודה, שקצת, כשאני נכנסתי לעולם העצמאי, אז מאוד התעצבנתי, מאוד התרגזתי בתור רומן כזה, שכאילו, הגימיקים האלה של בוא נתבחין על הילדות שלנו, ובוא נספר על הילדות שלנו, זה לא סטורי טלינג. אז כל אחד לקח איזה משהו מאיזה משרד פרסום, או מאיזה גימיק, או מאיזה מאמר, וחשב שהוא מבין בסטורי טלינג, במקום להבין שהסטורי טלינג זה תהליך שהוא באומנות, ואחד מהדברים שאני אומר, גם ללקוחות שלי וגם לקהל שלי, זה שלאף אחד לא מעניין מהסיפור שלנו. מה שמעניין הוא, תכף אני עכשיו אוכיח בטח משהו הפוך. ברור לי. ברור. אחרת מה אנחנו עושים פה בעצם? כלומר, אומרת לספר מה למדנו מהסיפור שלנו. כלומר, לא לספר את עצמנו, אלא לספר מעצמנו. אז אני חושב שהסיפור שלי הוא בעיקר בכל מה שקשור ללקחת בעלות על הסיפור. זאת אומרת, איך אני לא, אני אקרא לזה אותנטיות ברוטלית. כלומר, אין משהו שצריך להסתיר, אין משהו שצריך להתבייש בו, אין משהו שצריך ללכת ליד, להפך, כל דבר שאנחנו מנסים להסתיר, אותו צריך להביא לפרונט ובענק ובגדול, כי הוא המחולל שפע בחיים שלנו, אושר, הוא מביא לנו את החוויות הנכונות, הוא מביא לנו את הלקוחות הנכונים. אז זאת הכותרת, זאת אומרת, אני חושב שמה שאני כל הזמן מנסה, כל הזמן בדרך שלי, הסיפור שלי, זה כל הזמן להוכיח את החיבור הזה בין להשפיע לטובה לבין ערוצי שפע. אני חושב שאני בתור בן אדם שתמיד הדבר הזה היה גם שתי החזיתות, גם להשפיע, להנהיג, להוביל, בתור מישהו שגדל על ברכיים של מישהו שהיה מנהיג חברתי ובאמת נחווה מזה. זאת אומרת, בחוויה שלי שגדלתי איתו, אז היה לו הרבה טרוניה על מה שנשאר אחרי זה. נחווה, אתה מתכוון, נחווית בכף. כן, כן, כן. לא רק נחווית בחטא. לא, ממש. אני מאוד הזדהיתי איתו עם הפרק האחרון בחיים שלו. דוד בן ארוז, זיכרונו לברכה, היה מנהיג מרד ואדי סאליב, הוא היה חלק מאוד גדול מההיסטוריה. השד העדתי התחיל בערך בו בבחינת השיח הציבורי,
וראיתי את החלק האחרון בחיים שלו, זאת אומרת, דווקא את הבדידות ואת העצבות על זה שהוא קצת יותר נשכח מאחור. אז המנהיגות תמיד נצרבה אצלי כמשהו שצריך לשלם עליו מחיר גדול מדי. ומצד שני, כסף, כן, כסף היה, בוא נגיד ככה בלשון המעטה, לא הדבר הכי פן בבית, אז שני הדברים האלה, ועוד לעשות מהם חיבור כדרך חיים, זה מסע, ומסע, ההזמנה הזאת למסע, הזאת סטורי טיילינג זה הזמנה למסע מעורר השראה. אז זה מה שאני מנסה לעשות עבור עצמי, קודם כל לעורר השראה עבור עצמי. ודבר שני, עבור הקהל שלי, ומסע, בטח אני בטח אגיד את זה ראשי תיבות 1 או 2, אז מסע אצלי זה ראשי תיבות של מותג, סיפור, ערך. כלומר, מותג זה בסך הכל רעיון שלוקח את עצמו ברצינות. אז יש לי רעיון, אני רוצה לחבר בין ההשפעה שאני נותן לבין השפע בחיים שלי. סיפור זה מה אני לומד, חווה, מקבל השראה, מבין בדרך שלי להגשים את הרעיון הזה. זה כבר חלק מספר 1 בסטורי טיילינג, שאם אין רעיון, אין באמת סיפור. והערך שלי, זאת אומרת, מה הדבר הזה שאני אביא לך, לכל בן אדם שאני אפגוש במתנה, המתנה שאני, כל הביטויים האלה, כן. שהוביל אותי להיות הבן אדם הזה כבר בעצמי. אז אצלי זה לקחת בעלות על הסיפור, לא להסתיר שום דבר, לבוא במקסימום אותנטיות. זה פחות או יותר הסיפור כמה שלי. דברים אמרת כאן רק התחלנו. רק התחלנו. כבר אמרת כמה וכמה דברים מאוד מאוד מרתקים. כששאלתי אותך מה הסיפור שלך על עצמך, אז אמרת בעצם, כמו שאתה אומר עכשיו, להביא את עצמך קדימה, נכון? כן, לחבר בין ההשפעה שאני רוצה לבין השפע שאני ראוי לו בחיים שלי. מהמם. יש איזשהו סיפור ילדות שככה מוביל אותך, מניע אותך קדימה בחיים? לחלוטין, לחלוטין. אני חושב, קודם כל, אני מתעסק בקהל מהרגע שנולדתי. זה אובססיה אמיתית, אבל אובססיה של תשוקה. כן. אני חושב שמאז שהייתי, קודם כל שהייתי קטן, הייתי בורח למטה, הייתי מעלים לאמא שלי מקלות כביסה. היה לי פעם הרצאות שהייתי מחלק מקל כביסה לכל אחד בכניסה, אומר להם שאני אספר להם בסוף מה הסיפור מאחורי הכביסה, ואז לא הייתי אומר שום דבר, ומחכה שהם יגידו, נו, מה קורה בסוף? והייתי מספר איך הייתי גונב לאמא שלי את מקלות הכביסה, כל יום מקל אחד, שובר אותם לשתיים, כדי שזה יהיה מקל כזה כמו גיר, ויורד למטה, לצייר על הקיר של הבניין, כאילו יש לי טלטקסט, כאילו יש לי ערוץ טלוויזיה, הייתי ממש, הערב בשידורנו, והשידורנו היו החיים שלי, כן? היו המשחקים שהייתי משחק עם האחיות שלי והשכנים, וככה היינו מארגנים סדרות והופעות. בראש שלי, כשאני ראיתי פעם ראשונה את הסרט המופע של טרומן, ואז הייתי בן 17, אני באמת חושב שפעם ראשונה חוויתי איזשהו התקף חרדה או פאניקה, כי הרגשתי שעושים סרט על החיים שלי. זה לא היה נראה לי הזוי מה שקרה בסרט הזה, זה היה נראה לי, זה החיים שלי. יש בימאי, אני במקרה הבימאי, הוא בתוך הראש שלי, וזה כנראה היה החבר הדמיוני שלי, זה היה הבריחה שלי. כן. אבל זה גם גרם לי להתעסק, החבר הדמיוני שלי היה מיליוני אנשים ברחבי העולם שכמובן צופים בי, כן? כן. ברור. אצלי זה בעיה פשוט ברבים, ברייטינג, אבל זה גרם לי להיות מאוד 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 רגיש למה מעניין אנשים. כי מבחינתי הקהל הזה היה אמיתי. כאילו אם התוכנית לא הייתה מעניינת, הייתי מחליף אותה בתוכנית אחרת. והדבר הזה להתעסק במה מעניין קהל, הוא דבר שלחלוטין מרתק אותי מאז. אז הילד הזה לחלוטין איתי, הילד הזה הוליד את הסטורי טיילר במובן הזה, ומאז כותב הרבה, אני מקווה מאוד גם שיצאו ספרים, עובד על זה, שיצאו ספרים תחת שמי, ותעשיית הפרסום, אתה אומר, אני רק אעשה את זה, שיהיה מקום ליצירתיות ולקריאטיביות, כי מלמדים אותך בבית שמספרות אתה לא מתפרנס, וגם אל תראי איתי טלוויזיה, או ללכת איתי לקולנוע, זה משהו בלתי נסבל, אני מניח למי שלא במוח שלי, כי אני חושב על השחקן, והבימאי, והתסריטאי, והצלם, והמפיק, והתיאורן, אני חושב על כל המרכיבים שמרכיבים את המומנטס הזה, את המג'יק הזה. ואתה מדבר את זה תוך כדי הסרט? ברור, תראו את הזווית הזאת, תראו את זה, תראו איך הם בחרו דווקא בחלון לצלם את זה. מדהים. מרתק. לגמרי. מהמם. אז תגיד, למה בעצם לספר סיפור? למה? מה? תראי, לא חובה, קודם כל, בוא נתחיל מזה שאין חובה לספר סיפור. מי שרוצה להוביל קהל, ולא משנה אם הוא מנהל של מחלקה, ולא משנה אם הוא עסק פרטי, אדם עם רעיון שרוצה לקדם מטרה. ואם הוא צריך כדי להגשים את הרעיון שלו, מה שאני אוהב לקרוא לו שורת רווח, וזה לא משנה אם זה שורת רווח תדמיתית, עסקית, ניהולית, אני רוצה להגיע... זה מקסים שמראש אתה בתפיסה שלך, לרעיון קורא שורת רווח. לגמרי. כי אחד מהדברים שהתוכנית באמת מתעסקת בהם, כתבנו אותם, אמרנו אותם, ואנחנו, באמת זה החידוד שלי לחיבורים שאני עושה בין רוח לחומר,
זה באמת כל רעיון שאתה הופך אותו אחרי זה לחומר, זה החיבור, אחד מהחיבורים בין רוח לחומר. זאת אומרת, משהו שהורדנו מהרוח בדיוק והגשמנו אותו בחומר, הוא יכול להיות בצורה אפליקטיבית, הוא יכול להיות מותג אנושי, הוא יכול להיות חברה, והוא יכול להיות מוצר פיזי לחלוטין. ממש. וכל עוד אנחנו נשמור על כמה כללים בתוך הדבר הזה, ובטח נדבר על הכללים האלה, או לפחות מה מאפיין אותם, אז אנחנו יכולים בזכות הקהל הזה להגשים את הרעיון. כלומר, אני כל הזמן אומר שסיפור זאת הדרך של רעיון להפוך למציאות. ותחשבי על כל הספרים והסדרות שאנחנו באמת אוהבים, לא יודע, משחקי הכס ומלחמת הכוכבים. מתי פעם ראשונה ראינו נשיא שחור במציאות או בטלוויזיה? כן. או בסרט. אז זאת אומרת, הקהל, ההתרגשות שלו, הכניסה שלו לתוך העולם הזה כמעט בקנייה. לחוקי המשחק של היצירה הזאת, הופכים את היצירה הזאת לממשית. עכשיו, על אותו עיקרון, ככה אנחנו התחלנו להאמין בבתי משפט, ובכסף, אוקיי, זה הדרך של לעבוד. היה סיפור שיכלנו להתחבר אליו. היה בן אדם עם רעיון, שלקח באמצעות הסיפור הזה קהל, והקהל פתאום התחיל לעבוד, יחד עם אותו מספר סיפור, נואם, רעיונאי, ללהגשים את זה. אז אין משהו שיותר מייצר מקסים. את החומר בין רעיון בין סיפור שנשאר במגירה, או מחשבה שלא מדוברת, לעומת רעיון מדובר, ספר מדובר, סדרה, סרט, נאום, מנהיג שעומד מול קהל, וזה נהפך למציאות. מקסים. אז אם נחבר את זה רגע לבאז הזה שיש היום סביב הדבר הזה, שכל אחד היום רוצה לספר את הסיפור שלו, נכון. ושכל אחד הוא מותג. תחבר לי את זה רגע. בואו נדבר על זה שזה כנראה הכשל אחד הגדולים שלנו להגשים רעיון. אז אני רגע אתן על זה מילה, מהניסיון שלי. כן. הרבה מהאנשים שרוצים להשפיע לטובה על העולם, ואני חושב שאת ואני ביניהם, ואני לא, נראה לי שאני לא אטעה במה שאני הולך לו. תהיי איתי רגע. אני אומר, רובנו עברנו, זאת אומרת, האנשים שרוצים להשפיע לטובה על העולם, זה האנשים שחטפו כמה כפות משמעותיות בחיים. נכון. אממה, בגלל שחטפנו כפות בחיים, יש לנו עדיין שלב שהוא אנושי לגמרי, שהוא ממש מובן לחלוטין, שיש לנו צורך בהכרה, על זה של בואו תראו איזה גיבורים אנחנו. איך יצאנו מהדבר הזה, איזה מדהימים אנחנו גדולים מהחיים. סטורי טלר, כשזה הופך מרצון למחיות כפיים, למשהו שאני רוצה להגשים, כלומר, לא רק לקבל את החלק של האגו והיצר, יהיה מחיות כפיים, לייקים, צפיות, אלא באמת להפוך את זה, החוצה. בדיוק, לבאמת עסק, משגשג, אופרציה, אנשים שעובדים תחת התשוקה שלו. שאני מרשה לעצמי לדבר בגסות רוח, בעיניי, השליחות שלי בעולם. זאת אומרת, איך אני את הכאב שלי מתמיר, ללתת את זה הלאה, לתת כלים הלאה. לגמרי, הרבה מאיתנו רוצים הרצאות סולד-אאוט, סדנאות, כדי להעביר את זה לכמה שיותר אנשים. אבל, בגלל שאנחנו עוד תקועים, ואני לא אומר את זה בשיפוטיות, זה פשוט שלב שצריך רק לשים לב שאנחנו לא נשארים בו יותר מדי, שאנחנו לא תקועים בשלב של בבקשה תראו אותי, בבקשה תאהבו אותי. תתייחסו אליי וכו'. בדיוק. נוכל להבין שהגיבור של הסיפור הוא לא אנחנו, אלא הגיבור של הסיפור הוא הקהל. כלומר, אנחנו משתמשים בנו כדי שהקהל יזהה את עצמו דרכנו. בדיוק כמו שעושים בסדרה, בסרט, בסיפור, בנאום, שאנחנו מתחילים לזהות, להזדהות עם הגיבור, שזה בעצם קצת אנחנו, שעובר אתגרים ועובר אותם ומצליח. אנחנו פשוט משדרים את זה, מדגימים את זה, מספרים על זה, כדי שיבינו את הדרך לשם. אבל ברגע שאנחנו הופכים את זה עלינו, תראו אותי, תראו את המוצר שלי, תראו את העסק שלי, תשמעו את הילדות שלי, ורק נתקעים בזה, אנחנו גם לא מרגישים סיפוק, זה כמו אנשים שרק תקועים בשלב של סטוצים. המחירות, במקרה הזה, כן, כן. רק קיבלתי את האישור המיידי, אבל הם לא בונים מערכת יחסים, הם לא, אין משהו שנוצר מזה, יצירתי. אין אינגייג'מנט. בדיוק. אין משהו ממשי שנוצר, אין בית, אין משפחה, ובעולם העסקים אין באמת אופרציה, עסק, שמגשים את החזון שלו. יש רק מישהו שנשאר תקשיבו לי, בואו תראו איזה סיפור מדהים עברתי. וזה מתאים לאולי הרצאה, 2, 3, בסבב המכרים הראשון והשלישי, אבל מזה להקים עסק מאוד מאוד קשה להחזיק את זה. ואנחנו רואים את זה עכשיו, כל אחד בעולם, קצת הקורונה פתחה לכולם את הצ'קרה, שיש לי סיפור ויש לי טראומה שצריך לחלוק, אני הולך לעשות עסק. ואז כשהם יוצאים לעולם העסקים ומגלים שיש בסך הכל איזה 400 חברות בישראל, ובערך 50,000 אנשים שרוצים לספר את הסיפור שלהם, קשה להקים עסק רק מלעמוד על הבמה ותסתכלו עליי איזה מדהים אני. זה המכשול. מהמם. כן. אז איך בעצם באמת עוברים את השלב הזה?
אז אני מביא את האסטרטגיה הזאת מעולם המותגים. מותגים, אנחנו קצת ציניים למותגים המסחריים האלה, כי אנחנו כל הזמן חושבים על אנשים שסופקים את הידיים ואומרים לעצמם, איך אנחנו הולכים לעשות עליהם כסף, אז אנחנו נשחק ברגש שלהם. בעוד שאני עבדתי עם מותגים גדולים, עבדתי, ובאמת המטרה שלהם, כמו כל עסק, שפשוט קצת נפתח מערכת יחסים לא שלילית עם הדבר הזה שנקרא להרוויח, נבין שגם אנחנו רוצים להרוויח כמותם, רק שהם לא מוותרים על האימפקט שיש להם בזכות הכסף הזה. בדיוק כמו שאם היו שואלים אותי ואותך, תגידי, אם לא היה לך מגבלה של זמן וכסף, מה היית עושה? רוב הסיכויים שהיינו ממשיכים לעמוד ליד מיקרופון וליד מקלדת וליד ספר כדי להוציא את המסר. נכון. אז זה מה שהם עושים. אפילו יותר. ממש. אז דב ונייקי וגם סופרפארם ושופרסל ומנטוס ומגנום, אוקיי? וזה מותגים שעבד איתם, אז אני יודע מה נמצא, הרי זה אנשים, זה לא באמת רק לוגו. זה האנשים שמרכיבים את הזהות הזאת. ברור. חשוב להם לקדם אג'נדה, יש להם רעיון. אנחנו רוצים שיותר ויותר אנשים ישברו את השיאים של עצמם. נייקי. אנחנו רוצים שיותר ויותר אנשים יאהבו את עצמם. דב. ואז התוכן שלנו, שהוא לא רק פרסומת, אנחנו נפרסם, יש לנו תחבושות היגייניות ויש לנו משקה מוגז טעים, אבל בבין לבין, בשיח היומיומי, אנחנו נדבר על מה שחשוב לנו. ואנחנו חושבים שאיפה אני ואיפה התקציב של נייקי, ואם היה לי את התקציב של קוקה קולה, זה לא קשור לתקציב, זה פרודקט של רווחיות. יש להם רעיון, והם מאוד לוקחים אותו ברצינות, את זה מאוד אהבתי מהוובינר שלך. לגמרי, תודה. תגיד את הסלוגן. מותג זה בסך הכל רעיון שלוקח את עצמו ברצינות. נכון, כתבנו את זה גם. ואני ואתם, הנה, עכשיו אני אסתכל על המצלמה, הוא הרשה לי להסתכל על המצלמה רק שזה חשוב. אז אני אומר, אני ואתם זה מותג. מה הכוונה? כל עוד יש לנו רעיון, שאנחנו רוצים לקדם רעיון, שיותר ויותר אנשים יהיו מאושרים, שיותר ויותר אנשים ירוויחו כסף. הרעיון שלי שיותר ויותר עסקים יחברו בין השפעה לשפע, או שיותר ויותר אנשים יכירו בכוח שלהם לעורר השראה. אז הסיפור שלי, התוכן היומיומי הזה, זה לא לרוץ ליומן הבינלאומי ולחשוב על יום השוקולד, איך אני מדבר על המוצר שלי. זה לא סטורי טיילינג וזה מאוס מאוד. מה שאנחנו צריכים לעשות, זה לספר קצת יותר ממה שלמדנו, ממה שאנחנו חווים, מהמורים שלנו בדרך, מהספרים שקראנו, מההשראה שלנו, מהתבונה שלנו, מהחוויות האישיות, הזוגיות, העסקיות, על מה אנחנו לומדים בדרך שלנו להגשים את הרעיון הזה על עצמנו. ולא רק להיות אלה שאומרים לאחרים מה לעשות, אלא להדגים מה אנחנו עושים בדרך לשם. זהו, מספיק להסתכל על המצלמה? מדהים. אז מה בעצם מקדם סיפור? רגע, שנייה לפני. לדוגמה, אני אסתכל עליי בתור עסק, נניח עכשיו רק של האימון, יש לי את האימון, יש את התקשורת שאני עושה ומפתחת בימים אלו בעוד צורות, ויש את הנדלן. נניח נסתכל רק על האימון, ועוד לא נסתכל על זה באוברול, אוקיי? במעוף מלמעלה. איך בעל עסק בוחר את הסיפור? אז הייתי אומר לך יש כל מיני סיפורים. אז אני אגיד לך על הדבר הזה, שבמקרה שלך הייתי מחבר את הכל ביחד, מכיוון שמירי היא בן אדם אחד. נכון. עם אנרגיה אחת, של הוויה אחת שבאה לפה כדי להגשים את עצמה, ויש לה הרבה דרכים להגשים את עצמה, אבל מעל זה, יש איזשהו מכנה משותף, חוט שני כזה שאומר, זהו הדרך שלי להביא את עצמי לידי ביטוי, וזאת עוד דרך, אבל מה זה הדבר הזה שאני רוצה לבטא? אם אני עושה את העסק גם של האימון וגם של הנדל"ן, ובערב אני מגיעה, גם אם זה כבר סוף שעות היום, וזה העיקר להשפיע על קהל, מה הדבר הזה שחשוב לי להגשים על עצמי? תגלים, תסתכלי ימינה ושמאלה, שהאנשים שכיף לך שהם בסביבה שלך, ולא משנה אם בסביבה העסקית או בסביבה הזוגית, החברתית, הם האנשים שיש להם את אותה שאיפה, או את אותה דרך חיים, או אותו עולם תוכן. ואז אפשר לרתום את זה, וזה לא סתם רנדומלי, את כל החזיתות, לכדי קהל אחד, שזה הכוח של מותג, קהל, לכדי קהל שמאוחד סביב הדרך שלך, סביב הערך שלך. אז מה שהייתי מציע קודם כל זה לבדוק מה אנחנו רוצים להגשים. לא מה אנחנו רוצים למכור, כי למישהו כמוני, למשל שבא מעולם השיווק, לחבר בין Just Do It לנעל ספורט, זה החלק הקל. לחבר בין טעם החיים למשקה מוגז, כי טעם החיים זה הרבה יותר ממשקה מוגז. וכבר מרגישים יותר טוב, זה הרבה יותר מבית מרקחת. אז למישהו כמוני, או לכל בן אדם שעושה את החיבור השיווקי, אין בעיה. מה כן האתגר? מה את רוצה? מה את רוצה להגשים? וכולנו שחושבים שאנחנו גרועים בשיווק ומחירות, דווקא בזה אנחנו מעולים, בלשווק את עצמנו. כל מה שאנחנו צריכים זה לפתוח אפליקציה טינדר, ותראי איך כולם אנשי מחירות מעולים. אוקיי? זה לא הבעיה. הבעיה זה לא למכור את עצמנו. הבעיה זה שאנחנו קצת נחים בלספר את עצמנו.
אוקיי? כי אנחנו חושבים אם זה ימכור משהו, אם זה ישיג לי משהו. אם אני אשיג אולי מזה איזשהו משהו, איזושהי פגיעות, אם מישהו יפגע בי, אם מישהו יזלזל בי, אם מישהו יקטין אותי. ואז אנחנו הולכים על הרייטינג הגבוה ביותר. אז אני אמכור גם משהו שהוא לא אני בשם הרייטינג. אז אם אנחנו נתמקד במה אנחנו רוצים להשיג בחיים, קודם כל אנחנו רוצים לעבוד פחות קשה ולהרוויח יותר. פשוט. אנחנו רוצים יותר זמן עם המשפחה שלנו. אנחנו רוצים חיים רגועים יותר. זה הרעיון. זה הרעיון. עכשיו, בכוונה שיהיה רעיון אמורפי. פשוט. כן שיהיה אמורפי? אמורפי במובן הזה של הסיכוי שאת תשיגי 100% ממנו בטווח המיידי הוא קטן. אני רוצה שלא נפסיק לצעוד בהתמחות, בלמידה, עוד ועוד ועוד, על עוד זוויות, עוד רבדים, עוד עומקים, בדרך שלנו להבין מה זה הדבר הזה, חיים מאושרים. דוד רוצה שאנשים יכירו בכוח שלהם לעורר השראה. מה זה? מה זה השראה? למה אנשים מפחדים מזה? למה אנשים בוחרים לא בזה? מה נותן לבן אדם להיות מעורר השראה? זה רק הקצה של המזלג, ורק על זה אפשר לכתוב 3-4 ספרים, אוקיי? וככל שאני יותר בזה, אני מתחיל להכיר את עצמי יותר. אני בכלל מדבר לעצמי שהייתי אתמול. וכל מי שהיה אתמול ועדיין נמצא בצומת הזה, יכול לראות בי, שימו לב למה שאני אומר. אם אני כותב לדוד שהייתי אתמול, אני אומר לדוד, בוא תראה, המקום שאתה נמצא בו כרגע הוא מעולה. אז מי שנמצא שם, במקום שדוד היה אתמול, יכול לראות אותי בתור סוף טוב יותר. לא הסוף הכי טוב בעולם, כי גם לי יש עוד דרך לעשות, פשוט סוף טוב יותר. ואז מתחיל הדבר הזה של חיבור והזדהות. ואמון, שזה המטבע הכי חשוב בעידן של היום. וככל שנביא את עצמנו למקומות האלה, ככה נראה שאנחנו כבר מרוויחים, בלי קשר למה שמנהל הבנק חושב עלינו, עוד הרבה לפניו. אז איך בוחרים סיפור מתוך כמה סיפורים? מתחילים בלאן אני רוצה להגיע ולא מה קרה לי. ואז נבין שלאן שאני רוצה להגיע, משרת הרבה ממה שקרה לי. זאת אומרת, יש סיבה ללמה קרה לי את כל מה שקרה לי, כדי ש... אבל כולם רוצים להגיע לאותו מקום. איך אני יודע מה מיוחד, בערך כמו הדברים שאמרת. כולנו רוצים בסך הכל להגיע, להגשים את עצמנו, רוצים ש... לא, אבל להגשים את עצמנו אני מדמיין אחרת ממך. מה זה בשבילך הגשמה עצמית? אוקיי? לא להיבהל מהדבר הזה הלא מיוחד. היום, בעידן של היום, יש שני דברים שהייתי רוצה שאולי אנשים ידעו. מיתוג בעידן של היום זה לא הוועדת קישוט והפלט הצבעים והלוגו, אוקיי? כן. אני מוכיח את זה, אין לי אתר נורמלי כבר 5 שנים שהעסק נמצא, והפרנסה טפו, בסדר, הוא אמר לי לא לדפוק, סליחה עופר. אני אומר, המיתוג האמיתי היום זה הערכה העצמית שלנו. ואנחנו נדבר על זה בטח עוד שנייה, כי הערכה העצמית משקפת את הערך שלנו, את כמה אנחנו חושבים שאנחנו שווים, וכמה אנחנו מתמחרים את עצמנו לעולם. אבל, שנייה. כן. אבל במובן הזה של ייחודיות, של חיבור, גם אם אני את ואני, נמכור את אותו הדבר בדיוק, אוקיי? סביב אפילו אותו רעיון, אוקיי? חיים מאושר. וסביב אותו מחיר, דרך אגב. היום הרבה מוצרים... ואני אפילו לא הולך... טור סימון בגדול עולה אותו דבר. ואני אפילו לא הולך להגיד לך, במובן הזה של תודעת שפע, ויש מקום עבודה לכולם, יש מספיק עבודה לכולם. נכון. אני הולך להגיד לך רגע את הצורך של אנשים, רגע, אבל מה מיוחד בזה? מה הבידול שלי? מה הבידול? אז היום, בעידן של היום, הבידול היחידי, כי ידע... האדם עצמו. בדיוק, החיבור. התודעה, ההוויה שלו. בדיוק. ומשם החיבור. בדיוק, אז עכשיו, אני ואת יכולים לדבר על אותו דבר. עכשיו, זווית הראייה, והאופן שאני חווה את הדרך שלי להגשים, נגיד, לעורר השראה. ואיך שאת חווה את הדרך לעורר השראה, היא שונה. זאת ההוויה שלך, ואת זה את מספרת, ואת זה אני מספר. ויש לנו טמפרמנט, ויש לנו אופי, ואישיות, ואנרגיה, אז עכשיו יהיה פה קהל, ויהיה פה חצי מהקהל, שליש מהקהל שיתחבר אליי, והשאר יתחבר אלייך, וזה בסדר גמור. לחלוטין. אבל אם אני אביא רק את השפיץ הקריאטיבי ואת ההשחזה של הקופי, ואז אנשים בגלל זה רודפים להוצאות מאוד גדולות בקופי רייטינג ובאתר שלם, 50 שירותים יש להם ועוד לא פגשו לקוח. וכל הדברים האלה עלולים רק ליצור את הריחוק הזה. אוקיי? מסכימה. אז אני אומר חיבור. חיבור, זה רק להבין שמישהו מתחבר אליי, יתחבר אליי, זה הכל, זה מי שאני, זה להביא את עצמנו בפרונט. עכשיו אני לא יכול, אין מה לעשות. כמה פעמים אנשים הכניסו את אופר לתוך הפריים שלך והתחילו לדבר איתו בשידור. זה אני. מבינה? יש כאלה שהתחברו לזה, יש כאלה שלא. זה אני, אבל אני פשוט לא משייף את זה יותר מדי לטובת אפילו 99% שאולי לא יאהבו את זה. אני מדבר לאחוז שנועד להבין את זה ולהתחבר אליי. שלום אחוז, אתה פה. כזה. ובכל זאת. כן. סליחה שאני מציקה לך. תקשי איתי. איך אני מגלפת את הסיפור שלי?
אז אני אומר, אין סיפור בלי רעיון. אז לכן תמיד השאלה תהיה, מירי, לאן את לוקחת את זה? את כל העשייה הזאת. אני מחברת נדל"ן, שזה חומר. לא, לאן את לוקחת את זה? אני עובדת בנדל"ן. כן. אני מאמנת אנשים, שזה ההתבטאות של הרוח. לאן את לוקחת את עצמך? לא אותם, את עצמך. לאן אני לוקחת את עצמך? כן, הדבר הזה נשמע. לגדילה. מה זה גדילה בשבילך? לגדילה, להתפתחות. מה זה גדילה בשבילי? בשבילך. מה מייצגת? להמשיך, לצמוח כל הזמן. כן, אבל את אומרת משהו שלך ולי, נשמעים מאוד הגיוניים, אנחנו רוצים לצמוח. יכול להיות שאופר פה מסתכל, אבל מי צריך לצמוח? נכון, לגמרי, זאת שאלה שלי. מי צריך את זה בכלל? אז אני צריך שתעני לעצמך, למה צריך את זה? בשבילי זה לחיות בתשוקה כל יום. כמו שאמרת, זה לקום בתשוקה, כי אני סקרנית, כי אני רוצה להיות יותר טובה כל הזמן. מעולה. אז תראי רגע מישהו כמוני, כאילו שעכשיו, אנחנו עושים את זה כן, ברור. להביא תבנית של חשיבה. בטח. אוקיי? אז הרעיון שלי שאנשים יקומו כל בוקר בתשוקה, בחיוך, אוקיי? כן. הסיפור... יצליחו להגשים את עצמם. ההגשמה אצלך זה אנשים שקיימים בתשוקה כל בוקר. לגמרי, אוקיי? זאת אומרת, יש אנשים שיכולים לקום כל בוקר, ואני בכוונה אומר את זה בצורה לא בשיפוטי, אבל יש נשים שיגידו שהן מאוד מאוד מגשימות עצמם בלהיות עקרות בית ומחוברות לילדים כל היום. וזה בסדר גמור מבחינתי. ואם הן קמות כל בוקר, בלי מצפון, בלי שנאה עצמית, בלי טינה על הדבר הזה, מהמם, אני באושר. איזה אושר, נכון? נכון, לגמרי. כל אחת בדרך שלה. בדיוק, אז אצלך חשוב לך שהיא תקום בבוקר בתשוקה ובחיוך הזה, אוקיי? נכון. עכשיו אני אגיד לך, מעכשיו, מעולם הנדל"ן, מעולם הזוגיות, החברות, האימהות, הלקוחות באימון, כל חוויה, ספר, השראה, סרט שראית, אוקיי? שיחה שהייתה לך איתי, אוקיי? כל דבר שאת מבינה, אוקיי? תבונה. כל הזמן זה, כל היום אני בדברים האלה. את הקטנים האלה. את הקטנים האלה, לעלות לסטורי. בדיוק, סטורי. הסטורי מספר את הסיפור. בדיוק, לדבר על הדבר הזה. למדתי עוד משהו על הדבר הזה שמייצר את התשוקה בבוקר. עכשיו אני מבינה מה מייצר את החיוך הזה. מה לעשות שחיוך נעלם? כי לך הוא נעלם ופתאום התבוננת על זה. התבוננות, תבונה, דבר מאוד חשוב להתבונן על המסע שלנו. בלי סוף התבוננות. ברור. אז התבוננות בתבונה, הנה, נעלם לי החיוך. איך החזרתי לעצמי אותו? למה אני כן יכולה מחר בבוקר לקום עם חיוך חדש, ויש מישהו שיגרור את הבאסה שלו עכשיו, ויסחוט דרמה מכל העולם. שבוע, או דרמה. למה חשוב לנו להיות בדרמה? יש אנשים שמרוויחים את זה. מישהי כמוך, יש לה הרבה מה להגיד על זה, נכון? הנה הסיפור. מה נשאר לנו? אמרנו, הזמנה למסע מעורר השראה. מותג זה הרעיון שלי, שכמה שיותר אנשים יקומו בתשוקה ובחיוך כל בוקר. הסיפור שלי זה הדרך שלי, מה אני לומדת בדרך שלי להשיג את זה בעצמי. וגם את, בטח אני מניח, ב-365 ימים בשנה, כמה 331 ימים. זה טוב לי שזה לא מושלם. זה טוב, כדי שכל הזמן תגידי, רגע, מה עוד אני מפספסת? מה עוד אני רוצה ללמוד? הסקרנות הזאת שאת מדברת עליה, ואז מישהו כמוני אומר, אז מה הערך שאת מביאה? אז הנה אמרת את התשובה הזאת. מה זה הדבר הזה שהפך את מירי לכבר יותר מישהי מחייכת וכמה בתשוקה כל בוקר? ואמרת, הסקרנות שלי לא יודעת סובה. נכון. והנה יש לנו הזמנה למסע. עכשיו אם מירי רוצה להזמין הרצאה, נאום, מוצר, סטורי טלינג באתר, תוכן שמתפרק במדיה החברתית, זוכרת שהרעיון שהיא רוצה לקדם זה שכמה שיותר אנשים יחיו בתשוקה ובחיוך כל בוקר. היא מביאה את התובנות האלה, אבל יודעת שהיא שוזרת לתוך זה את הערך שלה, שהערך שלה זה סקרנות. עכשיו רוצה לדעת מה מיוחד בלהעניק ערך? ערך קודם כל יותר גדול מכל מוצר שאי פעם נמכור, אוקיי? סקרנות יותר גדולה מנדל"ן או מאומנות. נכון, לגמרי. סקרנות את יכולה גם ללמד ילדה בת 5, שאת אומרת לה, תזכרי לה, כלל החיים. הילדים שלי כל היום. בדיוק, היא כל עוד את סקרנית, את כולם. לכי בדרך הזאת. תאריכי את הסקרנות, לכי. מה מיוחד בזה? בעולם הספרות, ערך, הדבר הזה שאנחנו מדברים עליו, סטורי טלינג היה שחוק ב-2018-2019, ערך ההקאה ב-2020. אז זה מה שזה היה. אז ערך, בעולם הספרותי נקרא נרטיב. מה זה אומר? יש מלא סיפורים אותו דבר. אוצר מוחבא באיזה אי. מטמון, כן. שרדנו, מישהו שהתרסק במטוס, זוגיות במשבר, חקירה על רצח, כל הסיפורים כאילו אותו דבר. כן. ובכל זאת הם שונים. במה הם שונים? בדבר הזה שנקרא נרטיב, שזה זווית המבט של הסופר. שם אנחנו נכנסים, במתנות הקטנות האלה, באבקת פיות האלה שמדברות את הסיפור סביב זווית מסוימת. אותו סיפור בדיוק עם המשמעות של הסופר. בעולם המסחרי שאני באתי ממנו, הדבר הזה של ערך נקרא סלוגן. כלומר, בדיוק כמו שנגיד הערך שלך שאת מביאה זה סקרנות, אז עכשיו מישהו כמוני, קופירייטר ואיש קריאיטיב, היה אומר, בטח הסיסמה שלך היה מירי הלמן, follow the curiosity, תעקבו אחרי הסקרנות. זהו, פשוט, אוקיי? ואז יש לנו מותג. יש לנו מותג שיש לו אפשרות להזמין לסיפור שלו, ויותר חשוב מזה,
יש לו קהל. ורובנו מחפשים לקוחות. וכוח של מותג, אם הוא באמת רוצה להשפיע לטובה ולגדול עם רווחיות גדולה, שיהיה לו קהל. אז הקהל שלי לא חייב לקנות ממני. יהיו לקוחות מתוכו. אבל כדי שיהיו לקוחות ויזהו, וואו, דוד הזה הוא מותג, הוא אוטוריטה, גם כן מכבסת המילים של 2022, הוא לא יודע. הסיבה שאנחנו מעריכים מישהו כאוטוריטה, כמבין, זה הקהל. אומר, אני מסתכל ימינה ושמאל, אומר, בוא'נה, לדוד יש קהל, למירי יש קהל, סימן שהיא מבינה על מה היא מדברת. מה אנחנו מרוויחים מזה? שמישהו מגיע אלינו שהוא כבר מכיר אותנו. רגע, אתה התקדמת מהר מדי. רגע, אני שותק. איך יש לנו קהל? אתה מסתכל על זה בתור כאילו אנחנו כבר שם. כן, כן, כן. איך למעשה מותג, בעל חברה, אפילו הכי קטנה שיש, מייצר את הקהל. הבנו כמובן שיש את הרעיון, את הסיפור, משתף. אבל להבין את זה זה קהל. זאת אומרת, מה הכוונה? אם אני אבין שמה שאני מוכר זה רעיון, ולא מוצר, זאת אומרת, אני מחפש עכשיו שותפים לדרך שמעוניינים ברעיון הזה, שחשוב להם הרעיון הזה, שהערך שאני רוצה להעניק להם הוא משהו שהוא רלוונטי לחיים שלהם. ואז, הקהל שלי, קהל מהמילה קהילה, מהמילה followers, מהמילה fans, הוא קהל שמתחבר לאג'נדה, לרעיון, לערך, לעולם התוכן. כן. אוקיי? אז אם האינטראקציות שאני מבצע במדיה החברתית, תגובות לפוסטים, מסנג'ר, מעמדי מחירה, אוקיי? נטוורקינג, כנסים, הנה עכשיו, אני לא מחפש את זה סביב הרזולוציה, רק האם את לקוחה שלי? פעם ראשונה נפל לה, סימון, סליחה, תמשיך. אני עוד מעט אגיד לך. לא, אין בעיה. אני לא מחפש, ורובנו, זה הטעות שלנו, אני לא מחפש את הקשרים שלי סביב, את לקוחה או לא לקוחה פוטנציאלית, כי אם לא, אז אני מנתק את הקשב שלי ממנו וממשיך הלאה. להפך, אני רוצה שתכירי מי אני, מה אני עושה ומה הערך שלי. נכון. כי אני רוצה שתהיי חלק מהמעגל שלי, את תהיי או שגרירה, או תעשה שיתוף פעולה, או עצם נוכחותך. הלייקים, הצפיות, המחיאות כפיים, הערכה, תגרום ללקוח שלי להגיד, הגעתי למותג. רק שלרובנו, אין את הסבלנות לזה, כי אנחנו אומרים, איפה הלקוח? ואנחנו צריכים, אם אנחנו רוצים להיות מותגים, הכוונה, רוצים קהל שאוהד את הרעיון שלנו, תראו את הקהילות המצליחות, החשדניסטים, התוכניסטים, איזה קהל יש להם, ואיך זה מאפשר להם למכור את המוצרים שלהם בפרמיה מותגית. כלומר, קהל שמכיר אותם, לא באים אלייך ואומרים, תגידי, מה את עושה? הם כבר באים מהאמצע. תגידי, מירי, ככה וככה וככה, איך את יכולה לעזור לי? בדיוק. כמה מאיתנו רוצים לידים כאלה? בדיוק. תביא לי את. בדיוק. ואיזה כיף זה, שאף אחד לא בא אליי כבר בערך חצי מהקריירה שלי, שבחמש שנים האחרונות, לא באים אליי, תגיד, דוד, מה אתה עושה? אלא, דוד, ככה וככה וככה, איך אתה יכול לעזור לי? איזה יופי. 2, הם מגיעים רלוונטיים. כמה אנחנו רוצים, כל הפעם מוכרים לי, בוא, אני אביא לך מלא לידים, אני לא רוצה מלא לידים. אני לא יכול להשבית את כל החודש שלי בעשרות שיחות סרק, אני רוצה לידים רלוונטיים. בדיוק. והדבר הכי חשוב, אני מקבל אנשים שהם מוכנים לשלם את המחיר. זה לשלם את המחיר פעמיים. גם במובן של הכסף וגם במובן של המחירים שנדרש לשלם. בדיוק, כי זה שאני משלם לך לא שם עלייך את האחריות שאת תשני את החיים שלי, זה ששילמתי לך אומר שאני מוכן עכשיו להתחייב, להתפקס, מה שנקרא לשלם את המחיר. כמו שאני משלם, אני אתן את המטאפורה הזאת על מאמן כושר. אני לא משלם למישהו כדי שיספור לי עד 20. אני יודע לספור לבד עד 20 כשאני עושה כפיפות בטן. אני משלם כי פתאום יש לי כוח על העוגת גבינה ב-10 בלילה כשאני לבד בבית. היה משפט יפה שאמרת על זה. אז זה נראה לי. זה מטאפורה שאני הולך... היה אחד אחר. אמרת משפט מאוד יפה על הלשלם. תראי, אני אומר אותו, אני לא יודע אם אנחנו נצליח לשחזר אותו. מעין סלוגן כזה. לא... אני רק אומר, לשלם את המחיר זה הרבה יותר גדול מכסף. זאת אומרת, זה מייצג את מה הכסף מייצג עבורי. זאת אומרת, יש איזה אקסקיושן כזה, זה איזשהו זרוע שיוצאת ממני, ובעצם זה שאני משלם לך, רשום לי במחבר, אנחנו נשתף אותם אחרי ההפסקה, כי זה היה חזק. זה היה חזק, כי פטריציו, אני אגיד לך מה זה, ואתה אולי תתחבר לזה, פטריציו מורה שלמדתי עליו, שמעת? למדתי אצלו, שמעת עליו? תכף אולי אני... גם איש רוח, כאילו, שם התחלתי את מסעי הרוחני בגיל 27, למדתי אצלו רק עשור. אתמול כאילו. רק עשור, אתמול, כן. עד ככה אני נראית... לא מאוששת, זורמת. זורמת, 27 ויום. בדיוק. אז הוא ממש לימד אותנו את המשמעות של לקחת כסף עבור כל דבר שאנחנו עושים. והוא לא היה מוותר לנו, והוא היה לוקח מחירים במאות יורואים,
לסמינר, סדנה, כל דבר שהוא, ולמדתי ממש מהתבוננות על זה. בהתחלה זה היה מאוד קשה, כי באיזשהו שלב זה מרגיש קצת מוגזם. ואתה אומר, אתם עושים רוח, אז כאילו, למה זה צריך לעלות כל כך יקר? וכאילו, אני רוצה עוד, ואני רוצה עוד, ואני צמא לעוד ועוד ועוד, אבל כל פעם מאות ואלפי יורואים, אז כאילו, מה נסגר? ואתה רואה שכשאתה מקבל לפעמים קצת במתנה, כי לפעמים נניח יש לו, אתה מביא 2 חברים, אז יש אנשים שקל להם להביא את החברים, אתה יודע. זה לא מחיר קשה מדי לשלם. כן, בדיוק. ואז אתה רואה שאתה פחות בנוכחות בסדנה. וזה משהו שאנשים לפעמים לא מבינים. אז אתה גם אמרת על זה איזשהו משפט יפה. אנחנו נמצא אותו כאן. אני כן אוסיף על זה, אני לא יודע אם זה המשפט הזה. קודם כל, מה שאנחנו עושים עכשיו, הנה, אתה רואה, מדברים במיקרופון, אנחנו נותנים את זה בחינם, נכון? נכון. זה הרוח. לגמרי. אוקיי? זאת אומרת, אם הלייב הזה, כמו הרבה לייבים אחרים שאני עושה, ומשחרר כל שבוע יש לי מתנה שאני נותן לקהל שלי, ובאמת אנחנו רוצים לתת, אנחנו רוצים לעזור. ואם הדבר הזה מצליח לקדם איזה צעד או שניים מישהו מהקהל שלי, איזה כיף, אני ממשיך את דרכי לקבל כמה שיותר כוכבים בסיום הגלגול הזה, סבבה? בדיוק. אממה, אם יש לנו בעיה ליישם, שם צריך לשלם את המחיר, בעיקר בגלל חוק יקום מאוד מאוד מעצבן כזה, שקוראים לו דומה מושך דומה. אנחנו לא יכולים לדרוש מאנשים כסף גדול, עבור השינוי שאנחנו מציעים להם, אם אנחנו לא מוכנים לשלם כסף גדול, עבור השינוי שאחרים מציעים לנו. מקסים. ואת הדבר הזה מריחים מקילומטר, מישהו שהוא לא אותנטי במסרים שלו, ורק אומר לו, טוב, אם אתה לא רוצה, אבל אתה בורח למתנות, אתה זה שלא לוקח מדריכים חינמים, ורק נשאר בהם, אתה זה שמתמקח על המחיר עד לשקל התחתון, ואתה מתפלל למה אנשים לא מאמינים בך, בשביל לעשות איתך דרך. זה העניין. מהמם. כן. אז איך אנחנו מספרים את הסיפור שלנו טוב יותר? קודם כל בוא נספר אותו בזה שיש סוף טוב. בוא נכיר בזה שכבר יש סוף טוב. מה הכוונה? אני חושב שאנחנו יותר מדי, המושג שאני מאוד מאוד אוהב להגיד אותו זה שאנחנו צריכים להיפרד מהסיפור. כמו כל יצירת אומנות, אנחנו נותנים אותה לקהל, אוקיי? אבל זה ongoing, זה סיפור שלא נגמר, אז אין באמת פרידה, אני לא מפסיק לייצר, זה כאילו כמו שאני ככה טובה באיזה בצמר. אני מרגישה, סליחה שאני קוטעת אותך, שכאילו, אני בדיוק לפני ההרצאה הראשונה שלי, בסדר? ועשיתי את זה באיזושהי קבוצה עם 2 מנחות, אתה בטוח גם מכיר אותן. ויוצאים להרצאה, וצריך להיות מטובל שם הסיפור. ואני כל הזמן אומרת, מה הסיפור שאני בוחרת בשביל ההרצאה הזו? אתה מבין? בין סיפורי חיי, שכאילו בעצם מעביר את המסר שלי הלאה. אם זאת השאלה ברמה הטכנית... הבנת? כן. אם זה ברמה הטכנית, זה לא משנה כדרגע אם זה הרצאה, אם זה פוסט, או נאום, או סרט. מה שחשוב לענות עליו שאלה ראשונה ויחידה. כן. מה הדבר היחידי שהייתי רוצה שהקהל יצא איתו על עצמו, ילמד על עצמו, ייזכר על עצמו, זה לא חייב אותך להמציא את הגלגל. פשוט, מה הייתי רוצה שהקהל שלי ידע, יגלה, ילמד על עצמו, בצד השני של הפוסט, הרצאה, נאום. מה הדבר האחד? אני מרגישה שהמסר שהייתי רוצה זה שיבינו שאפשר לחיות את החיים באיכות גבוהה יותר. מעולה. אז זה הדבר, זאת אומרת שהדבר הזה של איכות חיים, כדאי יותר לדייק אותו, מה זה איכות חיים בשבילנו, אבל נגיד סתם דוגמה, פשוט שיהיה לנו יותר פשוט. יש חיים יותר פשוטים, ויש חיים נגיד ללא מגבלה כספית, נגיד שלא לחיות מחוסר, אוקיי? אבל נגיד, הדבר הזה אפשרי, אוקיי? האחד. ועכשיו אני עושה reverse engineering, כלומר, מה 3-5 דברים שינעצו את האמונה הזאת בהם. וזהו. ואז זה לא משנה אם זה 15 דקות, 45 דקות או 45 מילים בפוסט. מה אני עושה כדי שתוך 2-3 גג 5 צעדים, אני מצליחה לנעוץ את האמונה הזאת בהם. ואז הסיפור שלך, הילדות, לא תאמינו לי מה קרה בגיל 22, לא תאמינו על המשבר הכלכלי שנכנסתי אליו לפני עשור, הוא הדוגמה לכל אחד מהנעצים האלה. הוא הדוגמה. בדיוק. אוקיי? נגיד, את אומרת להם, סתם דוגמה, אני רוצה שתאמינו שאתם לא תחיו חיים של חוסר. חוק מספר 1,
זה הכל מתחיל באמונה העצמית, אוקיי? סתם דוגמה. כן. את אומרת, תקשיבו, אני אתן לכם סיפור. אני התחלתי עם הבחור הזה, איך קוראים לה? מנטור ארוך. כן, תקשיבו, המחירים שלו. עכשיו אני מרותק, אני אומר, רגע, איפה השתנה לה האמונה? איפה השתנתה לה האמונה? למה למרות שלא היה לה, הייתה מוכנה לשלם לו מאוד יורואים על... הכל, לגמרי. עכשיו הסיפור שלך מעניין, כי הוא רלוונטי רגע, לאן הולכים עם זה? איך מייצרים אמונה מהסיפור הזה? ולא, בואו תקשיבו לי. וזה הכל התחיל שנולדתי, אתה לא יודע לאן אני לוקח אותך, ואז כתוצאה מזה אנחנו מאבדים את הקשב של הקהל, כי אנחנו לא יודעים לאן אנחנו לוקחים אותו. אבל אם אנחנו נגיד לו, היי קהל שחמה, תודה רבה שבאתם, אני הולכת היום להוציא אתכם, שזאת מטרת חיי. זה שאתם תאמינו שאתם יכולים לחיות ללא גבולות כלכליים. אוקיי? לתוך, אם אתם תיישמו, אפילו אחד מה5 חוקים שאני אגיד לכם היום, אני מבטיחה לכם שאתם תראו שינוי מחר בבוקר, באמת אבל מחר בבוקר. והנה חוק מספר 1, קודם כל תוודאו שאתם מאמינים בזה. אני אתחיל לכם בסיפור, בגיל 26, בלה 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 בלה, ועכשיו אני מרותק. כי הייתי איתם, אני קורא לזה משולש האמת שכל סיפור צריך. והנה עוד ראשי תיבות, תתכונני. משולש האמת שכל סיפור צריך, אני קורא לזה משולש האמת שכל מערכת יחסים צריכה. ואני גם אפעיל אותה עכשיו, עובדה שאת איתי, נכון? את מאוד סקרנית, רוצה לשמוע עוד, אוקיי? אז כל עוד אני איתך באותנטיות, יש מטרה משותפת, ואני איתך בתיאום ציפיות, יש לנו מערכת יחסים. אם כולנו ניישם את זה, כולל עבדך הנאמן שגרוש, אנחנו נחיה חיים טובים יותר. אותנטיות, מטרה משותפת, תיאום ציפיות, סבבה? אז אם זה מה שאת עושה בפוסט, או בסרט 45 שניות בטיק-טוק, או בהרצאה, זהו. יש לך קהל שמתחיל להסתקרן, להגיד, היא מעניינת אותי. עכשיו, יכול להיות שהרבה יגידו גם כן זאתי, ואני לא מדבר איתם. אני מדבר רק לאלה שהיו צריכים לשמוע את זה ואת זה בדיוק. ברור, לגמרי. מהמם. פשוט כי אתה התחלת לדבר, שאלתי אותך בעצם איך, דיברנו על איך אנחנו בוחרים סיפור, אבל אחרי זה דיברנו על מה עובד בעצם, מה המרכיב שאם אנחנו נספר סיפור, יעבוד לנו. ברמת המתכון, ברמת התזכירו. אז קודם כל בוא נזכור שזה סוף טוב. אז אנחנו צריכים להיות אלטרנטיבה אופטימית למציאות. אלטרנטיבה אופטימית למציאות. למה התחלנו מזה? מלהיפרד מהסיפור. בדיוק. כי אם אנחנו נהיה בדרמה של הקהל שלנו, כלומר נדבר על כמה חרה פה, ולא חסר לדבר על כמה חרה פה, נכון? אז אין לנו שום דבר חדש להציע. אנחנו נמצאים בדרמה של הקהל. אז לבחון את עצמנו, אם אנחנו אופטימיים, אם אנחנו מעניקים ערך שגדול יותר מהמוצר, לא לאנוס את המוצר והפתרון. אם רוצים למכור את המוצר, כשאני רוצה למכור את הוובינר שלי, אני מוכר וובינר. אני לא מתחיל ללכת סביב. אבל בכל השאר, תעניקו את הערך הזה, ותזכרו שאתם מסתכלים על זה סביב זווית המבט של הקהל, הוא הגיבור, אתם מנצחים. כי אם זה עם אופטימיות, כלומר סוף טוב יותר, מאיפה שנמצאים, להעניק ערך למסע שלהם, אתם לא לבד. אם רק תחשבו ככה, אם רק תסתכלו על זה מהזווית הזאת, ואני מסתכל עליהם, ולא בואו תראו אותי, המוצר שלי, העסק שלי, הסיפור כבר יותר טוב. יש עוד הרבה כלים. אני מנסה משהו שמחר יזכרו בבוקר שיגידו, מה אני כותב היום פוסט? כזה, תחשבו מה הם יצאו מהצד השני, תהיו אופטימיים לגבי זה, לא ברמה הזאת של לוי דוד ובנה אכפת לי לרקד על עננים, אלא פשוט אופטימי במובן הזה, תציעו קצת סוף אחר ממה שנמצא כרגע, תהיו של שפיות בתוך החוסר שפיות שהקהל שלכם, ורק שלכם, נמצא, ואתם תראו איך הדבר הזה כבר עובד. אני אגיד כוכבית, זה לא עובד למי שלא בוחר קהל. אני עכשיו מדבר... בדיוק, והתחלנו מקודם. נכון, אני מדבר עכשיו, זה נראה שאני מדבר לכולם, אבל אני מדבר אליך ואלייך מאוד מאוד ספציפיים, לאנשים שמאוד רוצים להשפיע לטובה על העולם. כל מי שכנראה לא נמצא פה כרגע, כי אני לא מעניין אותו, אני נשמע מאוד רחוק, אני נשמע במנטרות, אני נשמע אף על עצמי, זה לא מעניין. לא, וגם לגמרי מעניינים אותו כרגע דברים אחרים, הוא לא רוצה להתפתח, הוא לא רוצה למתק את עצמו. אפילו זה לא קשור וזה מה זה הבעיה, אנחנו נותנים משקל לכל ה-99%, לא אכפת לי שזה 99%, שלא אחראים על ההגשמה שלנו. אני מאוד אהבתי את הפוסט הפשוט שלך, אתה בטח יודע על מה אני רוצה להגיד, על 7 אנשים בהרצאה. נכון. אוקיי? ואני מאוד מאוד מתחברת לזה. על להיות מנותק מכל הלייקים, כן לייקים, לא לייקים, ממש. כן שרים, לא שרינג, כן כתבו, לא כתבו. לפני, בשידור הקודם, ברגע האחרון יצאנו עם פרסום לשידור, ולא עניין אותי בכלל, שכאילו אף אחד לא יודע שיש שידור כמעט. כאילו, אנחנו עולות לשידור, נקודה. זה לא משנה. אחרי זה היה 6,000 צפיות, אבל אתה מבין? לא מעניין. אני לא מתעסקת בזה. ודרך אגב,
אני חייבת להגיד, לשתף, לתת כאן טיפ מאוד מאוד גדול. כשאני יצאתי עם התוכנית רדיו, זה היה אחרי 2 שהיקום, ככה אני קוראת לזה, אמר לי בלי סוף, אנחנו רוצים לשמוע את קולך תרתי משמע. גם את הקול, הטון שלך מרגיע נננה, גם הסיפורים והערך. כל מה שיש לך כל הזמן להגיד, אנחנו כאילו, אתה יודע, זה הקהל. נכון. דיברנו את זה. והיה לי 2 להתמודד עם הפחדים. כאילו קפאתי מוות מהדבר הזה. עד שהגעתי לאיזושהי מתקשרת שאמרה לי, חביבתי, את לא תישארי כאן אם את לא מתקדמת, כי בשביל זה את פה. אז אמרתי, טוב, זה יותר מפחיד. זה מוטיבציית פחד, אני חייבת, יש יותר מפחיד בדיוק. ואז עשיתי איזשהו חיבור אחרי הסגר הראשון של הקורונה, 1.5 חודש בבית, הגעתי למשרד מחירות פעם ראשונה אחרי 1.5 חודש, סגרתי את הדלת, אמרתי, לא פותחת לפטופ, טלפון על סיילנט, מתחברת, מדיטציה, ואז פתאום התחבר לי, עוד פעם הגיע המסר של קולך צריך להישמע, וזה התחבר לי עם הרדיו. ושם זה התחיל, ומה שרציתי להגיד, שעדיין כאילו כשאנחנו מתגברים על הפחד, כן, כביכול, זה ההתגברות הראשונה, כן, אחרי 2, כשישבתי כאן בשידורים הראשונים, רציתי למות. באמת, זה, אתה יודע, זה כמו פעם ראשונה עכשיו לעלות ולעשות סטורי וכולי. ואמרתי לעצמי, הצינור, את כאילו, ולעבור למקום הזה של לנתק את זה רגע ממך, זה בדיוק מה שאתה אומר. נכון. לנתק את זה רגע ממני. אני כאן בשביל להעביר משהו הלאה, ולהתנתק מזה. ואני אמור להעביר משהו הלאה לקהל מאוד ספציפי. בדיוק, לקהל שרוצה לשמוע את זה. שצריך את זה. בדיוק. אני גם צוחק כל הזמן, אומר, האלוהים נמצא באלגוריתם, זה כבר יגיע למי שזה צריך להגיע. ברור, מקסים. אבל אם תראי למשל, עכשיו שאנחנו מדברים קצת יותר מכירים לעומק, מישהו כמוני שמאזין לדברים האלה, אומר, הנה עכשיו הסטורי טלר שבי יוצא, ואומר, אז בעצם הערך שאת מעניקה, הדבר הזה, המתנה שאת מעניקה לכולם, שזה גדול יותר מנדלן ואימון ורדיו, גדול יותר. הנר שמנחה אותך זה להקשיב לקול הפנימי. נכון. אוקיי, עכשיו תראי גם את זה נכון פתאום, עם איזה התרוממות בקול. אז זה יכול להיות שזה יהיה הסיסמה שלך, וזה יהיה הנרטיב שינחה את הנדלן. פעם הייתי אפילו בוובינר על נדלן שמדבר על לדבר עם הדירה לפני שבוחרים אם להגיע אליה. זה גם להקשיב לקול הפנימי בנדלן. נכון. שזה דרך אגב, הבית הפנימי והבית בנדלן. גם הנה. כן, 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 לחלוטין. למצוא את הבית הפנימי, אנחנו יכולים עכשיו להגיע לכל הכופר. מוטיב הבית. כן, לגמרי. אז עופר, נצא לנו לאיזה שיר, נתפנק לנו, ואנחנו כבר נחזור. איזה יש לנו עכשיו? חנן בן ארי. זה נועד לימים כאלה, שיהיה חנן בן ארי. יאללה, אנחנו כבר איתכם. מגן עדן, כל אחד עובר מבול, לכל אחד יש איזה הבל שהוא מקנה בו עד מוות, בכל אחת מגדל של מרד ובלבול. כל אדם הולך לו מבית אבא, עמוק בפנים יש סדום קטנה שהוא רק רוצה למחוק כבר, ויש מלאכים שימלטו אותו. וגם אני חולם כמו יוסף, כן גם אותי זרקו לבור, גלגל חוזר בתוך תחבושת, וכמו דוד אני עושה מזה מזמור, עושה מזה מזמור. מלכה כמו אסתר, מביסה
נוגע כמו דבורה, כל צבא שרק יבוא. כמו כל אחת, גם היא בוכה בסתר. כמו רחל, כמו משה על הר נבו. וגם אני חולם כמו יוסף, כן גם אותי זרקו לבור. גלגל חוזר מתוך תחפושת, וכמו דוד אני עושה מזה מזמור, עושה מזה מזמור. כל אדם נברא בצלם, כחל בוער סודות ורמזים. כל אחד הוא חומר טוב לסרט, תפקיד חדש בתוך סיפור עתיק יומי. אני אוהב את הקליפ הזה, אני אוהב. אני בחרתי אותו בגלל הקליפ, את יודעת. בגלל הקליפ. כן, בגלל אני כאילו ישר חושב על זה, אם הייתי מוכן לרוץ עם הטלפון ברחובות תל אביב ולשיר. נראה לי שאתה לגמרי היית עושה את זה. לא? לא יודע. לא בטוח? אין ספק שזה חלק מהדברים שאני צריך לגדול אליהם, אבל הדבר הזה... כן, אין ספק. מערכת יחסים מצלמה תמיד, עכשיו אני ככה מיודד איתה, אלן, אבל ממש לרוץ ולשיר, קודם כל אין לך מערכת יחסים מצלמה? בעבר, לא רחוק. לא בעבר. אני מדברת לך על התחלת העצמאות שלי, אפילו 3-4 שנים. כן? ממש לא אהבתי אותה. לא אהבת אותה. אני עדיין לא ממש מחבב אותה. תן לנו טיפ איך זה עובד. איך כן מתחברים? איך עושים את זה? אני פשוט מדבר לקהל שלי, לא קיימת. זה באמת, את לא קיימת כרגע. זה את הקהל שלי שאני מדבר איתו, ועם קהל אני הכי נוח לי. עם אנשים. אז אני כרגע מדמיין את האבטר הזה שמאוד כיף לי לדבר איתו, המאוד אנשי ההשפעה וההשראה האלה ידיים מהצדדים, כן, ואז אתה לא תפיל אותו. ידיים זה חלק ממי שאני. אני איתך. אוקיי. אז איך אנחנו בעצם מספרים טוב יותר את הסיפור שלנו? אנחנו זוכרים שאנחנו חייבים לייצג סוף טוב יותר, או איש של שפיות בתוך החוסר שפיות שנמצא אצל הקהל. אנחנו חושבים כל הזמן איך להעניק לו ערך בזה של מה הדבר החדש, או הדבר היחידי המרכזי, שהיינו רוצים שהוא יצא איתו מהצד השני. אם נשמור על שלושת הדברים האלה, יש לנו פוסט טוב, וובינר טוב, וטקסט אודות טוב. מהמם. אני יכולה לנצל את ההזדמנות, להמליץ לכם המלצה מאוד מאוד חמה, לעשות איתו לפחות את הוובינר שלו, הוא היה פגז. מהשפעה לשפע. כן. כן, מזה התחלנו. בדיוק. אני מאוד אוהב אותו. מה זה מיתוג מבחינתך? אמרת את זה נורא מהר בהתחלה, אבל לא כולם זה. תראו, אנחנו יודעים שמותג הוא מייצר חיבור רגשי, והעניין הוא זה שבגלל זה אנחנו רצים ישר לעשות קיצור דרך של נייקי וקוקה קולה, ורצים לעשות לעצמנו לוגו. ממדגים כאילו. ומדגים את הוויזואלית. לוגו, סלוגן. עכשיו, בגלל שזה אנחנו נחזור לנושא הזה, ואני מוציא פה איזשהם סוגריים הכי חשובים. הסיבה המרכזית לזה שרובנו הולכים ישר לקמפיינים המעוקצעים האלה, לאתר המאוד מושקע הזה וללוגו. אנחנו רוצים כסף, את האינקאם? נכון, אבל לא רוצים לעבור דרך החוויית דחייה. ברור, בטח. אז אנחנו שמים וילון יפה. כן. ואוטומציה יפה. כן. וקמפיינר ושהכל יעשה לי את העבודה, ואני לא צריך לדבר עם הקהל. בדיוק. תן לי לידים. נכון. ואפילו לא זה, יש כאלה שאפילו גם נותנים את הכסף למישהו שיטפל בלידים, כזה, ועושים את זה מהר מדי, במקום להבין שאם אנחנו, עוד פעם, אם אנחנו רוצים להיות בעל עסק ברמה המרצ'נדייז, כלומר, להוריד איזה קונטיינר מעליבאבא ושיגמר העניין, אין בעיה בזה, אני לא אומר את זה אפילו בשיפוטיות, קרוב עדיין לא נמצאים פה כרגע בשידור, כי זה לא מעניין, זאת אומרת, הם בפרונט, זה לא העניין שלהם. אבל אם להשפיע על קהל, וקהל גדול, ולייצר מזה את הרווח, אז קשה לדלג על קהל בדרך לשם. אז עכשיו אנחנו חוזרים למה זה מיתוג, מיתוג זה הערכה העצמית שלנו. אז אם
אנחנו לא נביא את הדבר הזה החוצה, או לפחות נעבוד עליו, אני בכלל חושב שסטורי טיילינג זה כלי ריפוי, כאילו אנחנו באמת לומדים להעריך את עצמנו יותר ויותר ככל שהמסע גדל, אבל מה שממתג אותי כרגע, אין לי שום לוגו עליי, אף אחד לא יודע איפה האתר שלי נמצא, וגם אם ייכנסו, כמובן שיש שם איזה דרופ קטן בין מה שהם רואים לבין האתר, זה דורש טיפול. אבל מה שקורה כרגע זה מי שאמור להתחבר אליי, והדגש הוא על אמור להתחבר אליי, כרגע מפתח איתי איזושהי מערכת יחסים. וזה טוב, אני עושה את זה, אני פה איתך, כי אני משקיע במערכת היחסים הזאת. לגמרי. אני עובד בלהכיר, בלייצר את ההכירות, כדי שמתי שהוא יבוא לשיחת מחירה, אותו בן אדם, בת אדם שיבואו ויגידו לי, היי, שלום, הם לא יבואו ויגידו לי מה אתה עושה. כמו שאמרנו, הם התחילו את השיחה מהאמצע, כי את ההיכרות אנחנו עושים עכשיו, הלן, אוקיי? ואת זה אנחנו מונעים מעצמנו כתוצאה מכל מיני דברים של מיתוגים ויזואליים. אז מה שאני מציע לכולם לזכור שהמיתוג שלנו זאת הערכה העצמית שלנו, והערכה עצמית וערך יש סיבה למה הם מאותו נגזרת. זאת אומרת שאנחנו נעריך את עצמנו לפי זה שאנחנו נבין, נוקיר שיש לנו ערך להעניק לעולם. ומהו? בדיוק. ויש אנשים שחושבים, אין לי ערך, או שלא יחשבו שאני עף על עצמי יותר מדי וכל מיני משפטים כאלה, ומונעים מעצמם את הדבר הזה שנקרא היכרויות. מי שחושב שלא יחשבו שאני עף על עצמי, כן. הערך העצמי שלו עדיין לא במקום שהוא צריך להיות בשביל להחזיק את העסק. שלא נדבר על מותג. כן. בעסק עוד אתה יכול לעבוד... להסתתר מאחורי משהו. כן, והמחשב יגיע לבית של הלקוח מבלי שנכיר מי הבן אדם שעומד מאחורי זה. הכל טוב. כן. אבל זה לא עובד בעולם המותגים, וזה לא עובד בעולם הקהל הגדול. מה זה החיבור הזה באמת של השפעה לשפע? איך אנחנו מחברים בעצם את הסיפור שלנו לשורת הרווח? אנחנו קודם כל חייבים להבין שהרווח הוא באמת רב-ממדי, ולא סתם בשביל לדבר רוחניות, אלא אם אנחנו לא נמדוד כל דבר כרווח, ולא רק את הכסף כרווח, לא יבוא הכסף. מה הכוונה? אנחנו מוכרים חלום, מותגים מוכרים חלומות, אוקיי? ההבדל בין סתם למכור חלום לבין משהו שהופך אותך למותג, זה שאנשים אשכרה מאמינים שאפשר להגשים את החלום הזה. אוקיי, אנחנו מאמינים שיבוא היום ואנחנו פשוט נקום מהספה ואנחנו פשוט just do it, כאילו נקום ונשבור את השיא של עצמנו, או לפחות נקום מהספה, ואנחנו מאמינים שיש טעם לחיים, גם אם בחיים לא נשתה יותר את המשקה המוגז הזה. אוקיי, אנחנו מאמינים, זה סיפור, אנחנו מאמינים למשחקי הכס כאילו זה קורה עכשיו, ברגעים אלה וב-45 דקות האלה אנחנו שבועים בתוך הקונספציה הזאת. ולמטריקס. ממש, או הנשאב פנימה. כל עוד עושים את זה בחוקים הנכונים ושומרים על לוגיקה מסוימת, מבחינתנו זאת אמת. אז בדבר הזה, אם אנחנו לא נייצג, תקשיבו, המסע שלי הוא רווח אחד גדול, ולא נאמין בזה באמת, לא יהיה לנו מה למכור. לא יהיה לנו מה למכור, לא נרוויח. כי זה מה שקונים מאיתנו. קונים ממני את המג'יק שיוצא ממני, שהמג'יק הוא אני הפרזנטור של ההבטחה השיווקית שלי. מה הכוונה? איך שאני מדבר, איך שאני מתנהג, האנרגיה שלי, הכוונה שלי, האותנטיות שלי, היא מייצגת, אם אני אלך בדרך הזאת של דוד, אסטרטגיית מותג, אני אוכל להגיע למקומות האלה. ולא, רק שלא יחשבו שאני עף על עצמי, כי גם לי יש את הבאגים שלי, וגם לי יש דברים שהייתי רוצה להשתפר בהם, אבל אני לא מבטל, מצמצם או מתנצל על מה שאני כבר טוב בו. וזה הדבר של להבין שעכשיו אני מרוויח. די. עכשיו אני מרוויח בזה שאני מדבר איתך, עכשיו אני מרוויח בזכות זה שאנשים באים ללייב, עכשיו אני מרוויח את עצמי, אני מגשים את עצמי, ואם זה לא קורה קודם, לא יבוא הכסף. אז חזק מאוד. זהו. זאת אומרת, עכשיו אני מרוויח ומגשים את עצמי, שזה הכי רוח שיש, אבל זה גם הכי חומר. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. הרי מה אני אעשה כשלא תהיה לי מגבלה של זמן וכסף? אני אחפש תוכנית של מירי אלמן להתארח בה. תראי איזה קטע, זה קורה עכשיו. זה העניין. בגלל שאנחנו כל הזמן בתחרות הזאת של תוצאה חיצונית. איפה הכסף? איפה הלקוחות? איפה הכסף? איפה הלקוחות? אנחנו לא מבינים למה הכסף והלקוחות לא מגיעים. כי אנחנו לא חוגגים את הקיים. בעולם הרוחני תודה על הקיים, ויבוא עוד ממנו. אז בעולם של המיתוג, תראה לאנשים שיש מסיבה ששווה להצטרף אליה. אחרת, אף אחד לא יבוא. אין סיפור מעניין פה. את מבינה? ובדבר הזה אנחנו חוטאים. ואז מה קורה? אנחנו
ואז קורה הדבר הנוראי ביותר לרבים מאיתנו, שזה תסמונת המתחזה. אנחנו נלביש על עצמנו חליפה של הכל מושלם, אז יש התנגדות פנימית לדבר הזה, כי אנחנו אנשים של לב ואומנות וערך ואותנטיות ואינטגריטי, ואז מתחיל להיות איזושהי מלחמה דיסוננס, בדיוק, קונפליקט פנימי. בדיוק. ואז זה לא אמין. ואז אנחנו מתחילים להיות בייאוש ושחיקה וכיבוי, ואפילו פסימיות, ואפילו דיכאון, ונעלמים. מכירים את הפוסטים האלה? נעלמתי לחודשיים, כאילו מישהו שאל איפה היינו, אף אחד לא שאל, אף אחד. כן. יכולת פשוט לחזור, בלי לכתוב שנעלמת, הכל טוב. הרבה אנשים שואלים אותי, אף אחד לא שואל אותנו, כשפותחים את הפוסט הזה, אין הרבה ששאלו. יש אחד, וזה נותן לנו רעיון לפוסט. בדיוק. זהו. גדול. ושאלה שעלתה כאן, ואנחנו רוצים בכל זאת לשאול אותה כדי לחדד את התשובה עליה. למה לי להשפיע בכלל? בא לי לשבת על הספה, קצת עבדתי, הכנסתי בסדר, תן להמשיך את החיים. ממש. קודם כל, ל-95% מהעולם זה מתאים. זה נכון. בול, לכו על זה. לא רק זה, אני כל הזמן מוצא את עצמי. יש נקודות בחיים שאני אומר לעצמי, עזוב אותך. תחזור להיות מספר 2 מעולה כפי שהייתי, והייתי לאורך הקריירה שלי מספר 2 מעולה. כן. רגע, מה שאני גיליתי אבל ב5 שנים האחרונות, זה לא החיידק הזה של הבמה. אני הבנתי מה החיידק. החיידק הוא חיידק ריפוי. לגמרי, זה הכל. תודה. אז אני מאוד מאוד מרפא את עצמי. נכון. אחרים. בדיוק, בזכות הדבר הזה, הרי מה אני עושה? אני מעניק ערך. נותן את המתנה הזאת, קודם כל... אתה מרפא את האחר. בדיוק, ואז האחר מחזק אותי. כן. וככה אנחנו באמת יוצרים... זה המעגל. אני חווה אותו. אני חווה אותו בחיוך, ובמחמאה, ובלייק, ובלקוח משלם, ובהזמנה ללייב. ובלקוח שמזמין לקוח אחר, שמשתף. כל היום שלי הוא מלא בווינים. עכשיו עוד פעם, זה לא שאין לי דאונים, זה לא שאין לי ספקות, ולא שיש ימים רעים. אבל... שאני מסתכל רגע, שאני באמת יושב רגע, מסתכל ואני אומר להגיד, תסתכלו רגע אחורה בכתף, מה הוביל אותי להיות עד היום? גם אם מה שקורה עכשיו זה גרוע לגמרי. כן. אבל מה הוביל אותי כדי להיות גם במקום גרוע שאני יודע להתמודד איתו, נכון. ויש לכם סיפור טוב קודם כל לעצמכם. כן. אם אנחנו נצא רגע מהסיפורים של, זה לא שווה את זה, ולמה לי, ואיזה בסה, וגם כן המנטור ב2 שקלים, כי אנחנו מתחילים לפתח טינה וקינה כלפי כל מי שסביבנו כשאנחנו לא בטוב. אז אנחנו נבין שיש לנו דווקא די סיפור טוב לספר, קודם כל לעצמנו, ואז לאחרים. זה משפט שאני אוהב גם להגיד אותו, שאנשים הם הסיפור שהם מספרים לעצמם, ואז לאחרים, עד שהם מאמינים בו, או עד שהם מוצאים אחר טוב יותר. כל החיים שלנו זה ככה, אני יכול להיות גם כזה, אני הולך לסיפור הזה. כן? אני הייתי מרצה מתמטיקה, ומשם הלכתי לנדל"ן. לגמרי. ואז הלכתי להיות מאמנת, ואז נהייתי שדרנית רדיו. לגמרי. ואני 20 שנה, זה סיפור. 20 שנה אני מחכה להיות סופר, אני עוסק בסטורי טיילינג. תוציא כבר ספר. תוציא כבר ספר. סיפור, אם זה לא יהיה עם אתגר, ואם לא יהיה עם איזה משהו של לצאת מתוך הגבולות של עצמך, זה לא יהיה סיפור מעניין. אז גם אנחנו מכניסים, אז להבין שכמו שסיפור מעניין אותנו כשיש דרמות, ואיך מה הוא יעשה, ואיך הוא יעבור את זה, ככה אנחנו מעניין לנו בחיים שלנו. בלי הדרמות, לא מעניין. כן. לא מעניין. אין אתגר לעבור. מהמם. האמת היא שזאת הייתה אחת מהשאלות המאוד ראשוניות שלי, ודילגנו עליה כי כבר... ראיתי, הגיע בול בזמן. הגיע בול בזמן. אז באמת, אנחנו רוצים סיפור עם דרמה? דרמה זה האתגר, דרמה זה לא בהכרח האופרת סבון. אתה יודע, כי הרבה מאיתנו אומרים, יאללה, נו, כאילו, מה עברתי בחיים? יש היום, כמו שאמרת, 50,000 אנשים שהם מרצים הרצאות, מספרים סיפורים. איזה סיפור כבר יש לי לספר? גדול. אנחנו חייבים את הדרמה? לא, אני חושב רק שאנחנו חייבים את הדרמה, רק אנחנו לא חייבים להתייחס לדרמה כמשהו שאנחנו מאוד רואים אותו כקודר, כמיופח, דמעות, טישו, טרגדיה. דרמה זה במובן הזה של רעידת אדמה. זאת אומרת, המוכר נרעד. יש איזשהו משבר, ומשבר עוד פעם לא חייב לחתוך ורידים ולא חייב להיות בבאסה. משבר זה במובן הזה של... איך צמחתי דווקא מהמשבר. בדיוק, אבל עכשיו בוא נחשוב אפילו על המילה משבר. יש הרבה שברים, ואני מחליט במשבר הזה עם איזו חתיכה אני ממשיך הלאה. אוקיי? אז יכול להיות גם משהו מאוד חיובי. אצל חלק מהאנשים זה עובר דרך אבל ופרידה ממי שהיינו, והכל טוב. אבל דרמה מייצגת לנו את מה שחשוב לנו באמת.
כי מה הדרמה בעצם עושה? אוי, לא יאהבו אותי מספיק אנשים, אוי, לא, הוא ייפרד ממני, אוי, לא, אני אאבד את המקום עבודה שלי. כמו הילד הקטן שבועט וצועק. בדיוק, אבל אז אתה מגלה מה באמת חשוב לך. אם באמת חשוב לך להתפרנס, אז אתה תישאר במקום עבודה. אבל אם חשוב לך האמת שלך, יכול להיות שאתה צריך להתפטר. אז הדרמה הזאת היא מחוללת של הגילוי העצמי. וזה מה שאנחנו כל הזמן מחכים כשאנחנו רואים גיבורים. זה בדיוק כן, יפה. גם עופר חושב ככה. האמת שלי. זה מה שחשוב לי. לגמרי. אתה קראת לזה הקול שלי? מה נסגר עם איך אנחנו נשמעים היום? אני לא נשמע טוב היום. לא? או שאני הפסקתי לשמוע, זה גם יכול להיות. אני בטוח שהיום אנחנו נותנים מכות כאלה למאזינים. לא משנה כמה הנחנו אותו, הוא ממשיך. כן, אבל זה לא משנה, זה גם הנחה כזאת. אני אומר, עופר, זה לקבע את זה לשולחן. לא, זה... אוקיי, מהמם. אז מעגל השפעה, מעגל לקוחות, מה ההבדל ביניהם, והאם יש להם חיתוך ומהו? לא חובה שיש ביניהם חיתוך, אני מאמין בזה שהלקוחות מגיעים מתוך מעגל ההשפעה, אבל מעגל ההשפעה זה המעגל של האנשים שמחוברים למסע שלי, לרעיון שלי, מותג רעיון שלוקח את עצמו ברצינות, סיפור ערך, אוקיי? מחוברים אליו. לא מאמינים בכולו, לא חייבים להאמין רק במה שאני אומר, אבל אני נמצא במעגל ההשפעה שלהם באותה מידה, כמישהו שמעניין אותם, מסקרן אותם, מעורר בהם השראה. זאת אומרת, בגדול הם עוקבים אחריי? כן, זה הפולוור, זה הקהילה. כן. Okay, וקהילה לא ברמה של פייסבוק גרופ, זה רק אקסקיושן של מילה של גם כן. כן. היום זה ערוץ הפצה, לא? לא, אנשים שפשוט באמת עוקבים אחרי הסטורים שלי, אחרי הפוסטים שלי. נכון מאוד. אם אני עכשיו אעשה, לא יודע, הרצאה או אירוע לרגל יובל שנותיי, או מה שזה לא יהיה, אז בטח אני אזמין כמות גדולה של אנשים. גם אלה שהיה לי נגיעה מאוד קטנה איתם. כן. מעגל השפעה, אוקיי? שהייתי חלק מהנגיעות בחיים. העניין הוא בעסק, אולי נדבר אחרי זה על ראשי תיבות של מה זה עסק, אבל לשם העניין, בעסק אנחנו חייבים להתחיל מלקוחות. חייבים. מה שקורה להרבה אנשים שרוצים להשפיע לטובה על העולם, הם ישר בורחים לקהל. איפה הקהל? אני אעשה סדנה, אני אעשה הרצאה ותהיה סולד אאוט, ובכל הארץ יראו אותה, ואני אקים מרחבים. אני ישר הולך לקהל. אוקיי? כי מאוד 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 חשוב לנו הדבר הזה של, היי, תראו איזה גיבור אני, איזה טוני רובינס מדהים אני. כן, ולשתף בפוסטים שעשיתי, סדנה, סמינר, בדיוק, אני רוצה את התדמית של זה, את הקליפה של זה, לא את המהות של זה. ובמקום להבין שגם להקה מתחילה ב4 חברים, חננים כאלה שמגיעים לגראז' והם אלה שמביאים את ההמלצה לבר מצווה, והם אלה שמביאים את הבר השכונתי, והם אלה שגורמים אולי אחרי זה לאיזה מועדון לקחת אותנו. ואם לא נבין שזאת הגדילה, אז אנחנו לא נגדל לשם אף פעם. אבל מה? בגלל שאנחנו עסק, הראשונים שיהיו המעגל השפעה שלנו, יהיו הלקוחות שלנו. אז לכן חשוב לנו לייצר בהתחלה כמה שיותר סיפורי הצלחה. תרתי משמע של התרתי משמע עם סטורי טלינג. 10, 20, 50, וזה קיים לנו בטלפון אפילו. אנחנו לא חייבים עוד משלמים בשביל שאנשים יעידו על עצמנו שאנחנו בעלי ערך. אוקיי? לשם העניין, אני יכול מחר, בזכות היכרות בינינו, שתהיי ממליצה שלי מבלי שהיית לקוחה שלי, אם את חובה את הערך שלי. נכון. אוקיי? וזה הדבר שאנחנו צריכים לזכור, אבל מה? אנחנו עושים הפרדה. כן. הפייסבוק זה רק לחברים, ואז אני נתחיל לעשות רשימות לחברים בלבד, ואינסטוש, ואני לא רוצה להטריד את אלה שעבדתי איתם לפני זה, במקום להבין, אלה האנשים שתזמין להופעה הראשונה שלך, אלה האנשים שמכירים אותך, מתחברים אליך, אבל לא, אתה רוצה שלא יגלו שאני בן אדם אנושי כמו כולם, ואני רק בתחילת הדרך. אני רוצה כבר להיות טוני רובינס. אז אני רוצה לדלג על הקהל שמכיר אותי, ולהגיע לקהל שלא מכיר אותי, כי הוא לא יעלה עליי שאני לא מושלם. וזה מתחיל לייצר תסבוכת והתנגדות. אז איך כן? להתחיל ישר מהאנשים מתוך המעגל הקרוב אליי, שאני יכול כבר לייצר איתם סיפורי הצלחה, שיכולים להיות הממליצים הכי טובים שלי. מפה, עכשיו להם, אני מעניק סיפור. מעבר לשירות, קח את השירות, גם אפילו בחינם את השירות. רק בואו תהיו חלק מהקהילה שלי, כדי שיהיה לי מי להעביר את המסר שלי. והם יביאו את הבאים אחריהם, והבאים אחריהם, והבאים אחריהם, והנה עברנו לשלב הבא של הובלה. כי השפעה זה לקוחות משלמים. לא נשפיע על החיים של אנשים לא ישלמו. הובלה זה הדבר השני. ואז השפעה, הובלה, ורק אז רווחיות, לא רק הכנסה. מה זה השלב של ההובלה? לא דיברת עליו? קהל הולך וגדל סביב רעיון. והקהל הזה זה הפולוורס, והנרשמים בסאבסקרייברס, וסאבסקרייב לניוזלטר שלי וליוטיוב, ואלה שעושים את השיתופים מהקהילה שלי, מקבוצת הפייסבוק שלי ובקבוצת הוואטסאפ שלי. זה אנשים שמעידים בנגיעה
בכפתור, ברישום, דוד, אני רוצה לשמוע עוד ממך. מה שאתה מדבר עליו מעניין אותי, מסקרן. זה מעגל השפעה. ממנו, או שמהם יבואו לקוחות ברמת ביניהם נמצאים הלקוחות, או שהם יפתחו לך את הדלתות ללקוחות. אבל כל עוד תהיה עסוק, כמו שהעסוקים המותגים הגדולים ביותר, זה מה שהם עושים. איך אני נוגע בעוד אנשים? שקוקה קולה עושה את כפר הנוער, היא מפסידה כסף. אוקיי? שנייקי שמה את הספונסר שיפ על כל אותם שחקנים מעוררי השראה. כן. זה מיליונים על מיליונים. זה יכול לממן עסקים שלמים ברחבי העולם, רק הכסף על היחידת ספונסר שיפ. כן. אבל הם מבינים שזה מה שמביא את הילד בן 13 להתלהב, הוא רואה את הגיבור שלו בכל הזדמנות, במדיה החברתית, בראיונות. הוא רואה את הגיבור שלו. אנחנו, הגיבור הזה, עבור הקהל שלנו, כי לנו אין כסף לשלם לדביר שיהיה הפרזנטור של הבנק שלנו. כן. אנחנו הפרזנטור. וזה מעולה, כי בנק מזרחי, לשם העניין, צריך להוציא המון משאבים כדי להפך לאנושי באמצעות דביר. אנחנו, המרכיב האנושי נמצא בנו, ובכל זאת רבים מאיתנו, במין יחסי שנאה על המרכיב האנושי שחלילה לא יעלו עלינו ויגלו שאנחנו אנושיים. אנחנו עוד לא טוני רובינס כזה, אנחנו עוד לא מל רובינס ואופרה ווינפרי. אנחנו בסך הכל אנשים שעושים את דרכנו עם קהל. ואת הדבר הזה, אם נצליח להבין שזה בסדר לגדול עם קהל, ולא ישר להגיע, תדאם, באתי עם 2 מיליון עוקבים שיש לי, אז אנחנו נבין שזאת הדרך הנכונה לגדול, ולא רק זה. מאוד קל לעלות על אנשים שעושים את הקיצורי דרך האלה. קודם כל הם נעלמים מאוד מהר. מאוד מהר. מקסים, אחלה. ממש, ממש, ממש. ואנחנו יכולים לראות כמה מנטורים שצצו עם קהל מאוד מאוד גדול, פתאום הם מודיעים שהם מתפטרים מלהיות מנטור. כן, זה גם ביטוי יפה להתפטר מלהיות מנטור כדי להיות די-ג'יי. אוקיי? זאת אומרת, אז כל מיני כאלה של מגיעים מהר, הולכים מהר. זה כי לא עשית דרך עם לגדול עם קהל, עשית דרך ישר עם קהל גדול. שלא באמת יתחבר אליך. זה כמו אנשים שמשיגים באינסטגרם, אומרים, וואי, יש לי קהל, יש לי קהל. אחי, אתה כל היום מתפשט באינסטגרם, יבוא המתפשט הבא, ולא יזכרו בכלל שהיית פה. כי אין משהו מעבר לקוביות בבטן, וקוביות בבטן שלא יהיה ספק, אני מת להגיע אליהם כבר 40 שנה. רק ש... לא הצלחת לקנות אותי עם הסיפור שמאחורי הקוביות. ויש אנשים, קוביות בבטן שיש להם באמת קהל, כי הם מייצגים משהו, והם הפרזנטורים, והקוביות בבטן נכנסים בתוך זה. הם מביאים את הערך שמאחורי הקוביות שוקולד. בדיוק. ואז כיף גם לעקוב אחריהם, וללמוד מהם ולקבל השראה מהם. מהמם. אז אמרנו מעגל השפעה, מעגל לקוחות, ויש לנו... זה בעצם המעגל... לחלוטין. תראי, אני מדבר את התשוקה שלי, מה אני מחפש הרי? אפשר לומר שהמעגל השפעה הופך להיות מעגל הלקוחות שלי? ממעגל ההשפעה לא בהכרח, מגיעים לקוחות. עכשיו, האם הם מגיעים מתוך המעגל, או כי את אומרת לחברה שלך, היי, תקשיבי, את חייבת לעקוב אחרי דוד, או להגיע לפגישה איתו, והיא לא הייתה במעגל שלי, את או מביאה לי אותו, או שאת נמצאת בתוכו, אוקיי? כן. מה אני רוצה להגיד? זה שכחת אפילו מה אני רוצה להגיד. לא נורא. לא צריך. מעולה. יופי. להגיד משהו על המעגל ההשפעה, אבל איך אנחנו מגדילים את הקהל? היום יש את כל העניין הזה של ממומן, נניח באינסטגרם אני בכלל לא... אז אני מאמינה שגם שם יש מימונים, נכון? נכון. איך אנחנו מגדילים? אני חושב שהחוק המספר... יש גם וגם בעצם, נכון? נכון? זה איזה שילוב כזה? נכון. כמו שאני תמיד אומרת, באירוח תכיני 80% ותקני 20%. כאילו, אל תעמיסי על עצמך את כל 100%, תדעי גם לפעמים איפה לקנות כמה דברים. זה כמו גם באירועים, שאני יודע שתמיד 20% יבטלו ברגע האחרון. זה כאילו תמיד יש את החוק הזה. כן, 80-20. נכון. אז גם כאן, צריך איזשהו, נכון? אני כן אגיד לך, אבל דבר אחד, ומתי בכלל? מתי? נכון, אבל מתי זה נכנס? בתור התחלה, ממומן. בדיוק. אני אומר, החוק 15,000 שקל, סבבה? לא להתחיל להוציא כסף אפילו על בוסט פוסט לפני 15,000 שקל. בואו תבססו הכנסה. רוב מוחלט של העסקים הקטנים לא מגיע ל-150,000-200,000 שקל בשנה. אנחנו רואים את זה. כולם מדברים, נופלים לכל מיני חלומות של מועדונים מסוימים ומיליוני אפסים אחרי האחד. בואו תבססו הכנסה. כן. ולפני שיש את התקציב הזה, מאוד מאוד קשה לחלק אותו לאחרים. גם לקמפיינר וגם ליועץ עסקי וגם ל-Invoice for you וגם לזום, אוקיי? אז אני אומר, בתור התחלה, איפה הקהל שלנו נמצא? ונכון, יש הרבה קהילות, וכמעט כולם, בטח אלה שמכבדות את עצמן, שלא מרשות לשווק. אבל לשווק זה להזמין למעמד מחירה, להעניק ערך. אם יש לי קהילה שאני מפרסם בה,
את הערך שלי ברמת ערך, בלי בואו לקנות, בואו מבצע, תירשמו. בלי מחירה. ואומרים לי תודה, לא, אני לא נמצא בקהילה הזאת, כי זאת לא קהילה. זה מגדל של מגלומני של מישהו. זה בסדר גמור, אבל זה לא קהילה מבחינתי. כן. אני רוצה להיות באינטראקציה עם אנשים סביב הרעיון שלי, סביב הדרך שלי, סביב האג'נדה שלי, צאו מהפייסבוק שלכם, צאו מהאינסטו שלכם ולכו לבקר אצל אחרים. גם להגיב זה אחלה דרך להפיץ תוכן. אחלה דרך. נכון. לדבר, להראות את הערך שלנו. אז עוד פעם, אנשים אומרים, אין לי כוח לזה, כל היום אני אהיה במדיה החברתית, כאילו לפני שנייה שלא היה מדיה חברתית, כל היום היית צריך להיות בדפי זהב, ברדיו, בפרסום. היית צריך לעשות משהו, אז פשוט זה שזה הוחלף במדיה חברתית לא פותר אותנו מלשווק, ולפחות למתג. זהו. אנחנו היום עם הסאונד בסדר? לא יודע. הכל נהדר, שומעים אותך. מה, אתה עם אזניות, אתה שומע? אני בסדר, לא, בגלל המשחק, אני אומר. לא, שמעתי אותך מתחיל לצלצל, אני... שלום. שמיעתית לשמחתי. כן. אוקיי. אני יודע, פשוט... כן. אופר הוא מעבר לכתף שלי. כן. ואני לא רואה מה אתה לוחש לה. הוא אמר שאתה, כן, האוזניה קרובה למיקרופון, ואז צלצלת לנו. וואי, אתם רואים איך אני חושף את המאחורי הקלעים? הוא לא נותן כאלה מאחורי הקלעים להיות. אבל זה חלק מהכיף, לא? זה גם, להביא את הכל. היום זה לגמרי להביא את הכל קדימה. לגמרי, אנשים אוהבים לראות האולפן. זה התחיל בלירז שדה באח הגדול, שפתאום אותנטי הפך להיות המלך, כאילו, מהבחינה הזאת של... וכל התנהגות כאילו קצת... כל אלירז שדה כזה, לא רק אלירז שדה. פתאום אגרסיביות נקשרת עם אותנטיות, ואני כזה, לא. כן, פחות מתחבר, פחות. אפשר להיות... אין בעיה שאם אתה בן אדם אגרסיבי וזאת האותנטיות שלך, סבבה, אבל בשם זה שאתה אומר שזה אותנטי, לא הופך אותך לפחות אגרסיבי. אגרסיבי זה לא נעים. נכון. ושוב, האם אני מתחבר לסיפור או שלא? לערך. נראה שאנחנו, אתה יודע, בדיוק דיברנו בשיר, על לאן המדינה הזאת הולכת, אז נראה שאנחנו קצת מתחברים למקומות אגרסיביים כחברה. האגרסיביות מרימה ראשה. זה בהיסטוריה. אנחנו... קצת אולי אוהבים את זה קצת. הגענו, אנחנו תמיד נהיה, נראה לי, בכיבוש. לגמרי, אבל כדרך כלל, את אומרת, למה לנו להשפיע? כן, נכון. זה היה לי דיון עם הלקוחות שיש לנו מפגש שבועי, והאם לדבר על מה שקורה כן, בפוליטיקה, במדינה כרגע. עכשיו, תמיד יש, זה לא משנה, עכשיו יש את זה, זה מן הסתם, זה משהו מאוד משמעותי, אני לא מזלזל בו בכלל, אבל תמיד יש לנו דרמה. נכון. וזו גם שאלה בפני עצמה, האם אני רוצה מותג או עסק, להתחבר לדרמה. זהו, אז אנחנו לא יכולים להגיד שאנחנו פונים לקהל שלנו, כלומר למעגל ההשפעה שלנו, שמתחבר סביב הערכים שלנו, ואם הערכים שלנו מדברים את הזהות הפוליטית שלנו, אז את זה להסתיר. כן. לכן אני מציע, במקרה הזה, כאילו, למה להשפיע? אני מנסה לייצר אי של שפיות בתוך הדבר הזה, במקום להיות עוד קול של אלה ואלה ואלה, ואני באמת חושב יש לי הרבה דעה על אלה ואלה ואלה, רק אני אומר, לא ייצרתי סוף טוב יותר, בשום דרך. אז אני מנסה בתוך המעגל הקטן שלי לייצר אי של שפיות, שבו אפשר לדבר בנחמד. יש לי סיפור מדהים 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 על מישהו חרדי, שבלמעלה כבר מ3 שנים, אמרתי לו, זה השבוע, אמרתי, די, עושים רעיון, בוא נראה לעם ישראל שאפשר. כל יום, אני לא יודע אפילו איך הוא הגיע אליי, אבל כל יום כבר 3 שנים, כל בוקר, בוקר טוב דוד, שיהיה לך יום מקסים דוד, ככה, כל יום, אני מרגיש כאילו שנשמה שנשלחה לשמור לחלוטין, כזה. כן. כאלה, שנמצא את הדברים האלה ואת זה נספר. ואז נראה שיש אלטרנטיבה, ולא מה שיש בפלייליסט של החדשות. מהמם. תודה. הכנת לי את הסטורי למחר בבוקר. לגמרי. אולי אני אגיד לכם את זה כבר עכשיו, למה צריך לחכות למחר בבוקר? אני חושבת... לא, פשוט מי שצופה בנו עכשיו, כן? לא יקשוקים בבוקר בסטורי. הם גם יראו אותנו גם היום וגם מחר. שאנחנו מגנתנו לעצמנו את כל הדבר הזה. מסכים. ואני חושבת לצערי שמי שנמצא במקום של כל הדרמה, כרגע, זה עוד חלק מהקורבנות שאנחנו מכירים שבא איתנו גלגולים שלמים אחורה. נכון, אבל אני כן חושב שכל אחד שואה, מהצדדים לא בא לזה מתוך זה שהוא אומר, אני חייב להיות בדרמה. ממש לא, אני חושב שכל אחד מהם, ברוב המוחלט, אוקיי? אפילו לא קשור לשלטון, נדבר על הרחוב. כל אחד בצד שלו חושב שהוא באמת נלחם איזושהי אמת גדולה ממנו, שמאוד מאוד חשובה לו. נכון. אני רק חושב שאף אחד מאיתנו, משני הצדדים, לא רגע עוצר כדי להציע סוף טוב יותר. נכון. אלא רק הסוף שלי, ולזה אין קהל. זאת אומרת, אתה משכנע את המשוכנעים בדרך כלל, וככה נוצר פיצול ופילוג. שאנחנו מחזיקים
כבר מספיק שנים כאן. וואי, חבל הזמן. אל תתנו ולכן לספר אני... את הסיפור של מדינת ישראל, או עם ישראל. אנחנו- לא, אבל גם על כמה הממשלות האלה שהוחלפו, וכאילו, גם אפילו ממש לאחרונה. אז אנחנו הבאנו את זה, כולנו, אלה שבימים, בשמאל, כן, יש לנו איזה בקדימה שיעור שבא לנו ובאחורה, לחוות במרכז פה, ובזה, כן. ואנחנו עדיין לא לומדים את השיעור, כי אני חושבת שאנחנו מחריפים אותו כרגע. אז זה מה שיש לי להגיד לכם. לא למדנו עדיין את השיעור הזה, אני מסכים. עוד לא. אני מסכים. עוד לא. אבל כן, אני אגיד לכם שהמנהיג הבא שיהיה פה, הוא יהיה סטורי טלר מאלף, כאילו באלף. הוא יהיה מאלף ברמת... הוא חייב להיות. חייב להיות. כי חייבים לנפץ כבר את הדבר הזה. תחשבי על בגין, אחים, יהודים, איך זה פתאום ריכך את כל ה... שאלה מתי הוא יגיע, אנחנו מחכים לו יותר מדי זמן. זה בדיוק העניין, תגיד, שאלה אחרונה שאני רוצה לשאול אותך, איך אנחנו פועלים כמו מותג? אני חושב שכל מה שדיברנו בשעה האחרונה זה התנהגות של מותג. אני חושב שבאמת, באמת, באמת להבין שאנחנו נמצאים בעידן של מרקט פלייס גלובלי, של רעיונאים. לגמרי. ממש, תחשבו על פייבר כזה, שכולם עומדים ליד המרקולת שלהם, וכמו בשוק שצועקים עגבניות וזה, אז אנחנו צועקים אהבה, אופטימיות, ביטחון עצמי, את כל הערכים. כלכלי, בדיוק, כל הדברים האלה, וככה כל העולם הופך להיות. זאת אומרת, אנחנו נסתכל על שוק התעסוקה עוד 10 שנים, ונדבר, לזה התכוונו שהעולם הולך להשתנות, וזה קורה כרגע, ואנחנו במבול של מותגים אנושיים. מבול. ממש. אז אם נבין... ממש אני אפילו רואה את זה בחודשים האחרונים. נכון. כל אחד נהיה מותג. נכון. אז אם נבין שככה העולם, וכולם עומדים בכניסה לאיזה קרקס שאני אוהב להיות, אני אישית אוהב לשחק בו, אף אחד לא יבוא אם אני לא אוהב לשחק בקרקס הזה. אז זה ריפוי שקיים בלי קשר לסטורי טלינג, הוא קורה בעולם מאז הקורונה ביתר סט. נכון. של כל אחד צריך לשאול את עצמו, באיזה קרקס כיף לי לשחק? ותאמינו לי, אפילו בלי להזמין, לא צריך להגיד בואו לשחק. עצם זה שיראו כמה כיף לנו, יבואו ויצטרפו וישאלו, איך אפשר גם? וככה נולד מותג במובן של חיבור רגשי סביב רעיון. זה. וזה יכול להיות בן אדם עם רעיון, אתם לא חייבים אפילו שיהיה לכם מה למכור. להפך, שבאים אליי אנשים ואומרים, תקשיב, אני לא יודע מה, אני לא בטוח שאני יודע מה למכור, אני רוצה להחליף את המוצר, אני אומר, מעולה, מעולה, כי אז לא נשתדל כל הזמן להנדס את זה בכוח סביב מוצר. אלא, מה שאנחנו מוכרים באמת, זה רעיון. אוקיי? וסטורי טלינג, במהותו, האמנות פיתוח הסיפור, זאת הדרך שלנו לשתול רעיון מחולל לשינוי, באמצעות סיפור מעורר השראה. זה הכל. אז אם אנחנו נעשה את זה, בא לי לשתול רעיון, בא לי שנפסיק לריב אחד עם השני, נכון רעיון? כן. אז במקום רק להגיד את זה, חברים, תפסיקו לריב אחד עם השני, כי אף אחד לא יקרא את הסיפור. די לנפרדות. די לנפרדות, כן, הרי ספר יכול להיגמר בציטוט כזה, כדי שבאמת יהיה ספר שבו נעבור עם הגיבור בסיפור. נגיד, זה אפשרי. אנחנו יכולים לריב פחות אחד עם השני, אנחנו, מספרי הסיפור, צריכים להיות הראשונים, להאמין ולהכיר ולהוקיר בערך הזה, שמוביל אנשים לפחות לריב. אנחנו צריכים להבין מה גורם לאנשים פחות לריב. אני צריך להדגים את זה, אני צריך להיות הפרזנטור של זה. ואז אנחנו נהיה walk the talk של מסרים, יהיו אנשים שיוכלו להאמין בזה. כרגע אנחנו מסתכלים למעלה על הכנסת, או מה שזה לא יהיה, ואומרים, אין למי להאמין. את מכירה את המשפט הזה. כן. רק אתמול חייך ראש ממשלה למישהו שחזר מתאונת דרכים, ואי אפשר להאמין בהם, הם צוחקים אחד עם השני. אנחנו כרגע לא מאמינים בהם. אז בוא נהיה אנחנו אלה שמאמינים בהם, ונפסיק לריב אחד עם השני אולי, או כל סיפור אחר שנרצה לספר. מהמם. אז מותג, רעיון שלוקח את עצמו ברצינות. לגמרי. נכון? מיתוג זאת הערכה העצמית שלנו. מיתוג זו הערכה העצמית שלנו. הערך שלנו זה מה שעומד מאחורי הסיפור שלנו. מה שהוביל אותנו להיות מגשימי הרעיון בעצמנו, גם אם הוא לא השלמנו את הדרך. מה הוביל אותך להיות מגשימת הרעיון של כמה כל בוקר בתשוקה? כנראה הסקרנות שלך. כן. כנראה. כן. התחלנו לגרד את זה. כן. אוקיי? אותו דבר אני. מה הוביל אותי? והחיבור לקול הפנימי. בדיוק. החיבור לקול הפנימי. ואצלי, נגיד, אני רוצה שכמה שיותר אנשים יחברו בין השפעה לשפע, או שיכירו בכוח שלהם לעורר השראה. מה הפך אותי ללהיות כזה? לקחת בעלות על הסיפור, להביא אותנטיות במלוא העוצמה. כזה. מהמם. לקרוץ למצלמה מדי פעם, למרות שאני שונא אותה. ככה, מתיידידים, גם אם למרות שלא אוהבים. תגיד, אז ספר לנו מה היום אתה בעצם מציע.
אוקיי, אז הרבה מאוד אנשים מגיעים אליי מוצר הדגל שלי, שנקרא Find My Story, והם באים למסע אינטימי שבו אנחנו בוחרים מטרה, שהיא בדרך כלל חיבור בין רעיון, קהל ושורת רווח. עושים ממש את החיבור הזה. ואז זה בא לידי ביטוי, או שאנחנו בונים ביחד את אסטרטגיית המותג והשיווק, כלומר, את המשפך הזה שמוביל מהמסר, איפה הקהל נמצא ואיפה הוא קונה ממני. או שאנחנו בונים ביחד את הפרזנטציה, העסקית, השיווקית, המקצועית, התדמיתית, או שאנחנו הופכים את הידע שיש להרבה מאוד אנשים, הרבה מלל, איך אנחנו הופכים את זה לשיטה, לקורס, לספר. גם לרזולוציה הזו אתה נכנס? כן, אני לא כותב את זה ברמת הספר, אני בונה איתם את הספר, בנייה של הרצאה, בנייה של ספר. כן? כן, אני לא סופר צללים, ואני לא סטורי טלר ברמת הקופי. אני סטורי טלר ברמה שאני עוזר לך למצוא את המילים. כן. אני גם חושב שאף אחד לא צריך קופירייטר לידו. אנחנו לא צריכים לכתוב פוסטים, אנחנו צריכים לדבר בפוסטים. אז Find My Story עוזר בכל מה שקשור למצוא את המילים ולמצוא את הדרך לקהל שלי, ואיך אני מייצר מהקהל הזה שורת רווח. ושורת רווח יכולה להיות עסקית ברמת הכנסות, מחירות, שורת רווח תדמיתית ברמת קהל, סדנאות, קורסים. אפילו אני קורא לזה שורת רווח ניהולית, כי מגיעים אליי חברות שאני אכשיר את הצוות מחירות שלהם, או שאני אעשה איתם מיתוג מעסיק, שזה אומר שכל העובדים ידברו את אותה שפה. זה אותו דבר, יש רעיון, הקהל שלנו, ועם איזה יעד אנחנו מגיעים אליו. ראיתי שיש לך קבוצות שאתה, נכון? נכון. שאתה מלווה כקבוצה, לא רק נכון, יש לי את תוכנית המקפצה, שהיא נועדה לעסקים בתחילת הדרך, או שעדיין לא ביססו את השלושה דברים המרכיבים הכי חשובים לכל עסק, שזה ביסוס קהל, ביסוס האוטוריטה, ודרך זה לבסס הכנסה. אנחנו נפגשים כל שבוע. בכלל, כל הלקוחות שלי הם במעטפת קבוצתית כזאת, שכיף לנו להיפגש כל שבוע, יש לנו מרחב למידה. פיזית? פעם בחודש גם נפגשים פיזית, מאוד כיף. ויש גם אנשים שמגיעים אליי לליווי אישי אסטרטגי, חצי שנה, מציבים רגע, מה קורה במקפצה? במקפצה, לומדים את הדבר הזה שנקרא אסטרטגיית מותג לבריאות, סימן שהתוכנית הזאת בול אין עליה בעולם. באים בעיקר ללמוד את מה שקשור לעולמות המיתוג, שיווק ומחירות, כי אז מכיר אותנו קהל מספיק סביב האוטוריטה, המומחיות שלנו, ואז מחירה. תקשיב, רגע, דוד, אתה מדבר לי מהר. אני מדבר מהר? כן, ואנחנו רוצים לקחת. אוקיי. מי מגיע אליך למקפצה, עם מה הוא יוצא בסוף, דבר איתי לא בכל המילים הקשות. אנשים לא יודעים מה זה שיווק, מיתוג, נננה, לא משקה. לכל מי שעוד לא ביסס לעצמו קהל, לא מרגיש שהוא מצא את הקהל שלו, לא הצליח מול הקהל הזה לבסס את האוטוריטה שלו, מה המומחיות שלו, ומהדבר הזה עוד לא ייצר הכנסה קבועה, התוכנית המקפצה, שלשמה כן היא, להפוך מאוד עסק למותג משפיע, מוביל, רווחי, נועדה בשבילו תוכנית של 4 חודשים. יופי, כן. מגיעים. תוכנית הדגל שלי, מה שמגיעים, הרוב המוחלט, זה Find My Story, שזה איזשהו מסע אינטימי איתי, לחיבור. זה גם קבוצה, או לא? לא, פשוט כל מי שלקוח שלי, הוא גם נמצא במעטפת הקבוצתית הזאת. הוא נהנה מהמפגשים. אז Find My Story הוא 1 על 1? 1 על 1. עסק על דוד. נכון, ואז אנחנו עושים ממש עבודה או של פיתוח עסקי, פיתוח מוצר, אסטרטגיית שיווק, או שאנחנו ממש הופכים את הידע הזה למתודולוגיה, לשיטה, לקורס, כל מה שקשור למה יש לך בפה להגיד, מי הקהל שזה מתאים לו ואיזה יעד אנחנו הולכים להשיג איתו, אנחנו בונים ביחד את תוכנית העבודה לשם, ומי שמספיק נועז גם להפוך את התוכנית העבודה הזאת לחיים עצמם, אז אנחנו יוצאים ביחד למסע של ליווי אישי, אסטרטגי, חצי שנה, גורמים לתוכנית הזאת לקרות. מהמם. מהמם לגמרי. עוד משהו שהיית רוצה להגיד? לשתף? אני רוצה להגיד שאנחנו בעידן שבו כולנו מותגים, כולנו מיוחדים. אני חושב שאם אנחנו נחכה כל הזמן לגלות מה הייחודיות שלנו, אז אנחנו נשאר כמו עם סיפור במגירה, שנגיד למה הוא אמר את זה קודם, למה הוא חשב את זה קודם. תודה שאתה מחדד את זה. זה הזמן, אין זמן יותר טוב לאנשים לצאת החוצה. רק לזכור, זה לא משפט שלי, זה משפט שהולך איתי, זה של אופרה ווינפרי, וגם אופרה ווינפרי זה לא משפט שלה, אבל שמעתי אותה אומרת את זה. מה איזה? היא אמרה,
אנחנו לא חייבים להיות מפורסמים. אנחנו לא חייבים להיות מפורסמים. אנחנו גם בעידן שכנראה לא יהיה אופרה ווינפרי 2, ולא יהיה טוני רובין 2. כן. לא יהיה, לא בגלל האופי שלהם, כי אופרה ווינפרי הייתה בעידן של 4 ערוצי טלוויזיה. בדיוק. ועכשיו אנחנו ב4 מיליארד ערוצי טלוויזיה. אנחנו צריכים להגשים את עצמנו. באנו לפה לחוות את עצמנו, באנו לפה להגשים את עצמנו, באנו להכיר את העוצמות שלנו, וזה יכול לקרות גם עם קהל של כמה מאות וכמה אלפים, ואיזה יופי. איזה מקסים. איזה מדהים זה. אחלה מסר הבאת בסוף. תודה, נשמה. אחלה. לגמרי. תודה רבה. תודה עלייך, איזה כיף דוד. להיות פה ממש, ממש תודה רבה, תודה רבה רבה. איזה כיף, תודה. אז תודה דוד על כל החיבור הזה שעשית לנו בין רוח לחומר, ועל זה שדיברנו שבעצם אנחנו לא חייבים להיות מותגים, ואנחנו לא חייבים להיות מפורסמים, ואנחנו גם לא חייבים להשפיע. אבל אם אנחנו רוצים, יש לנו אפשרות היום, יותר מתמיד, לעשות את זה. לגמרי. ואם אנחנו לא יודעים לעשות את הבייבי סטפס, אז יש אותך. יש כמוני, כן. אותך וכמוך. אז המון תודה, ולכם מאזינות ומאזינים, תודה שהייתם איתנו, האזנתם וצפיתם בשקיקה, המשך שבוע חזק, שבוע של בחירה בעצמכם, רק אהבה וזכרו. אתם מושלמים כפי שאתם ברגע הזה בדיוק. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, על רוח, חומר ומה שביניהם, תוכנית רדיו להעלאת המודעות העצמית אל עבר הגרסה הטובה ביותר שלכם, בהגשת מירי הלמן, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון.